ערב טוב לכולם. שמה גם כן שיש שקט. ערב טוב לכולם. כמו שאתם יודעים, כן, כמו שאתם יודעים, אתם יודעים, כל פעם שאנחנו נפגשים לצערנו הרב, המצב עוד יותר מחמיר. עוד יותר מחמיר, עד שנראה לאן נגיע. בינתיים צריכים היום אנחנו לנצל את הזמן מאוד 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 להתחזק. זה עכשיו הרגעים האלו, הם ייתכן שהם רגעים שלא יחזרו. לא יהיה לנו אולי עוד הזדמנות, אנחנו לא יכולים לדעת מה פתאום יהיה. כשאדם עוד יכול ללכת חופשי ברחוב, לאכול, לישון, עוד יכול קצת להרוויח כסף בעבודה, לפתוח חנות, לסגור, למכור משהו, לממן איכשהו את ההוצאות, אז לפעמים אדם בוכה, הרבה אנשים עכשיו בוכים, מה הם אומרים? ממש את זה. הרבה אנשים אומרים, עכשיו זה מצב שלא היה אף פעם, לא זוכרים כזה מצב קשה. ואני אומר, כמה שהמצב באמת קשה, אין בזה בכלל ספק, זה יכול להיות הרבה יותר גרוע. הרבה יותר גרוע. מכיוון שעכשיו קרה דבר שמאוד מאוד מדאיג. יש איזה יהודי אחד, לצערנו הרב, שגנב 50 ביליון דולר, 50 מיליארד דולר גנב, למאות, אם לא לאלפי אנשים. החלק הכואב בדבר זה שרוב הקורבנות שלו זה יהודים. זה ישיבות, קרנות צדקה, בתי חולים, בנקים בישראל. רוב המפסידים הם יהודים. הוא יהודי. הוא יהודי. רוב המשקיעים הם יהודים. כמובן שבטח היו גם גויים, אתה יודע, חבר מביא חבר, כן? אז הוא בנה לעצמו מערכת של בלוף, תראו מה זה עולם הבלוף. 20 שנה החזיקו ממנו לאחד מאנשי העסקים הכי מצליחים שיש בעולם. נתנו לו להיות יושב ראש הנסדק, מי שמבין כמה יכולים להגיע לכזה תפקיד. איך הוא הצליח להרים על אלפים של אנשים, על כל אלה שמשגיחים, על הבורסה, כולם, אף אחד לא חלם בדעתו לחשוד בו. הוא שלח מאות מאות של סטייטמנטים כל חודש לאנשים. אנשים מסתכלים כביכול, לא אכפת להם, העיקר הרווחתי את הרווח שלי, את הריבית שלו הוא הרוויח, לא בודק. ובעצם הכל היה בלוף אחד גדול. כל סטייטמנט שהוא שלח לא היה ולא נברא. תראו כמה בן אדם יכול להיות בתוך הבלוף ולא להרגיש בכלל. עד שהמכה מתפוצצת. אנחנו מזה צריכים ללמוד מוסר. אדם יכול להיות 20 שנה באשליות, הוא חושב שהוא מרוויח כספים, הוא משקיע עוד ועוד ועוד, ומתאמץ, ועושה כסף ומביא לו, והוא חושב, הסכום שלי הולך וגדל. בסופו של דבר מתברר ש20 שנה בן אדם היה באשליה אחת גדולה, הוא חשב שהוא עשיר, כי על הנייר הוא באמת היה עשיר. אבל מהרגע שהוא נתן לו את הכסף, באותו יום הוא כבר נהיה עני גמור. באותו יום הוא נהיה עני גמור. אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים. הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים. זיווגים זה לא רק בין בעל לאישה, כמו שחלק חושבים. זיווגים זה הרבה, זה יכול להיות הרבה הרבה דברים. למשל, בין גנב לקורבן. יש אדם שנגזר עליו בראש השנה להפסיד כספים, ואנחנו רואים שהשנה הזאת לצערנו נגזר להמון המון מיליונרים ועשירים להפסיד את כל הכסף שלהם. אלפים כאלה, אני רק ממה ששמעתי בעצמי מאות של שמות של אנשים שנמחקו. אז השנה היה גזרה גדולה מאוד על כל העושר, והרבה נגזר להם להפסיד, והקדוש ברוך הוא שידך להם איזה נוכל שיקח להם את הכסף. מעשה שהיה, היה אחד האדמור מגור, קוראים לו האמרי אמת. זה היה השם שלו. אז האמרי אמת, באו אליו לשאול אותו על זיווג. איזה אחד בא לשאול אותו על זיווג. אולי תקטין קצת את הזום, כי זה יותר מדי קרוב. כן, זהו, תודה. לא, בסדר. באו אליו לשאול אותו על זיווג. אחד שאל אותו על זיווג, אומר, כבוד הרב, אנחנו רוצים, אני רוצה לחתן את הבת שלי, ויש שם איזה אחד שקוראים לו כך וכך, ואני רוצה לשאול אם הזיווג הזה מתאים לבת שלי.
אמר לו הרב, תלך לאותה עיר, תשאל אנשים שם, בבית הכנסת, איפה שהוא מתפלל, ברחוב, שכנים, תשאל אנשים. אנשים מכירים אותו, תשמע מה הם אומרים. לך תשאל מישהו, תפוס איזה מישהו שם שמכיר אותו, תראה מה הוא אומר. הוא הגיע לשם, נכנס לבניין שם, רואה אחד שם שיושב. אומר לו, איך הבחור הזה, המשפחה, אומרים משהו, משהו. משפחה טובה מאוד, אין לך מה לדאוג, נפלת בידיים טובות. בינתיים הם סדרים, הוא התקדם כבר עם השידוך, התארסו, עומדים להתחתן, מתחתנים, מה קרה? פתאום אחרי החתונה, הוא כבר התחיל להרגיש בחתונה שהרבה אנשים לא באו. מהעיר הזאת הרבה אנשים לא באו, כמעט ולא באו מהצד של החתן אנשים. התחיל ככה לברר, לחקור, כל מי שהוא היה שואל, אומרים לו, מה? משפחה הכי גרועה בעיר, גנב, נוחל, האבא של החתן הזה גנב, נוחל, כל הכסף שלהם זה גנוב, החתן לא הרבה יותר טוב ממנו. אז הוא קיבל שוק, אומר לו, איך זה יכול להיות? כל אחד פה מכיר את המשפחה הזאת, והרבי לא יכל להגיד לי כלום? איך הוא לא אמר לי כזה דבר? הוא חזר אל הרב, אומר לו, למה לא הזהרת אותי? הרי בשידוכים צריכים להזהיר. אז אמר לו הרבי, תשמע טוב, בעיר הזאת ידוע לי היה שכולם שונאים את הבן אדם הזה שאמרת. ידעתי שיש לו אוהב אחד בעיר. בכל העיר יש אוהב אחד. עכשיו, כל האדם יש לו זיווג, גם לרמאים יש זיווגים. אתם רואים, הגנבים גם כן מתחתנים. הנוכלים גם כן מתחתנים. הגויים לא מתחתנים, הרוצחים לא מתחתנים, המלאכים לא מתחתנים, מתחתנים. אפילו הבהמות יש ביניהם זיווגים, כן? זאת אומרת, מתחתנים. אז ידעתי שלכל בן אדם צריך שיהיה זיווג. איך אני ידע אם נגזר לבת שלך להתחתן עם המשפחה הזאת או לא? אז אמרתי לעצמי כזה דבר. בכל העיר הזאת יש להם רק אוהב אחד, מתוך אלפים של אנשים. אם אתה תלך, כל בן אדם שתשאל ברחוב עליהם אמור להגיד לך להתרחק מהם כמו מאש. רק יש אחד שימליץ באדם. אמרתי, אם משמיים יגלגלו שאתה תשאל דווקא את האוהב הזה, זה הזיווג של הבת שלך. ועובדה, שאלת את האחד היחיד שהיה אומר לך עליו דברים טובים. מכל האנשים, כל בן אדם שהיית שואל, היה מזהיר אותך מהם. את מי שאלת, מי גלגלו לך משמיים שנפגשת איתו? האוהב היחיד שלהם. לפחות תשמח שאתה יודע שמשמיים זה הזיווג של הבת שלך. טוב או לא טוב, נכון, כולם רוצים חתן, עילוי, מצליח. אבל על דבר אחד אין ספק, אתה הבן אדם היחיד בעולם שיודע בוודאות, זה הזיווג שלי. אין ספק פה. כל היום אחד שבא להתחתן, יש לו אלף ספקות. מאיפה אני יודע שזה היא? נכון, היא טובה, יפה, נבונה, חכמה, הכל נראה בסדר. מאיפה אני אבל יודע אולי שזה הזיווג? אני לא נביא, לא יכול לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אנחנו מאמינים בני מאמינים, מקווים שהקדוש ברוך הוא השגיח עלינו כמו שצריך ונתן לנו את הזיווג המתאים. אבל בזוהר כתוב מפורש שיש אנשים שמתחתנים עם זיווג שהוא לא זיווג שלהם. ובכלל הזוהר מרחיק לכת, הוא אומר שגם הילדים שלהם זה כמו סרק, זה לא התכלית שלהם, הם לא עשו את התכלית שלהם, דברים שקשה להבין. ממש קשה להבין איך זה ייתכן כזה דבר. בקיצור, צריכים לדעת, לפעמים אדם חושב, אני, מה יש בי? אני לא מוצלח, אני עכשיו אלך לעבוד, אני לא גמרתי אוניברסיטה, אין לי שום תואר, כל מקום שאני אלך ייתנו לי עבודה בזויה, מה, אני חייב ללכת לאוניברסיטה, חייב. אני חייב ללכת לאוניברסיטה, אני חייב להשקיע, אני חייב ללמוד, בזכות זה יהיה לי כסף. מעשה שהיה, שמוכיח לנו בדיוק הפוך. היה אחד שמש בבית הכנסת. הוא היה מנהל חשבונות. כל מי שהיה קונה עלייה, היה בא משלם לו תעליות. כל הוצאות שהיה לבית הכנסת, היה לו קופה, הוא היה משלם, קבל תרומות, ככה הוא היה מחזיק את הבית הכנסת במשך שנים. יום אחד החליפו את הרב בבית הכנסת. הרב ההוא פרש ובא רב חדש. אז איכשהו הרב החדש בא, הוא קרא לפרזידנט של בית הכנסת, אומר לו, תשמע, אני רוצה לראות את הספרים של בית הכנסת. בואו נראה מה בית הכנסת הזה מכניס, מה הוא מוציא, מה אפשר לשפר.
אמר לו הנשיא, בבית הכנסת הזה אין ספרים. השמה שניהל את הבית הכנסת, הוא אפילו לא יודע קרוא וכתוב. כל מה שהיה עד היום זה הכל מהראש שלו. הוא יודע כל אחד מה נתן לו, כל אחד מה הוא שילם, הכל יש לו קופה, הוא משלם, מכניס, ככה זה שנים. אמר לו הרב, תשמע, אני לא מוכן שיהיה כאן הפקרות, לא, אני חייב שיהיה כאן ספר. קראו לשמש, הרב הסביר לו מה הוא רוצה, הוא אמר, תשמע, אני לא יכול ככה לעבוד עם ספרים, אני לא יודע להתעסק בספרים וזה, עד כדי כך היה עם הארץ. אז אמר לו הנשיא, טוב תשמע, אנחנו חייבים להחליף אותך, אין ברירה, שלם לך פיצויים על כל השנים האלה שעבדת בנאמנות ושירדת את בית הכנסת, ועם הפיצויים האלה השם יעזור, תלך תעשה איזה עסק, תצליח, כן? אז הוא לקח את הפיצויים, ועכשיו הוא חושב מה אני אעשה, מה אני אעשה, בא אל הרב, הרב אמר לו, תשמע, תראו את הדרך הזאת, הדרך הזאת בזמן האחרון יש בה הרבה תנועה של עגלות, סוסים, אנשים באים מהדרך הזאת, יש איזה דרך, ואין שם אף פונדק דרכים בדרך הזאת. לך תפתח שם איזה מסעדה עם מוטל, משהו קטן, עם מקומות לינה על הדרך, והשם יברך אותך, כמו מין קיוסט כזה, מסעדה כזאת, פונדק. שם האנשים יעצרו, וישנו, ישלמו לך, יאכלו אצלך, וככה תתפרנס. אז האדם הזה באמת, הלך פתח לעצמו פונדק, וככה עם השנים, לאט לאט הוא התחיל להתעשר. באים, משלמים לו, הוא מטפל בסוסים, אנשים אוכלים אצלו, יותר ויותר לקוחות יש לו כבר, המוטל מלא עד אפס מקום. יום אחד קורא לו המנהל בנק, אומר לו, תשמע, יש לך בחשבון בנק כבר הרבה כסף שהצטבר עם השנים. חבל שהכסף עומד סתם בצ'קינג אקאונט, אין על זה ריבית, אין על זה שום הכנסה. הבנק יש לו השקעות טובות, תן לנו חלק מהכסף לפחות, נשקיע לך, תרוויח עוד יותר כסף. אמר לו היהודי הזה למנהל בנק, בסדר, למה לא? אם אתה אומר שאפשר להשקיע את הכסף הזה ולהרוויח עוד, אדרבה, נרוויח עוד. אז המנהל בנק הוציא ניירת, אומר לו, טוב, הנה ככה, תחתום פה שאתה מתיר לי להשקיע לך את הכספים. אז הוא רואה שהיהודי הזה מוציא איזה קופסה של דיו, ככה מכניס את האצבע שלו על הדיו, וחותם ככה עם האצבע, טביעת אצבע על הנייר. שואל אותו המנהל בנק, מה זה החתימה הזאת? אתה לא יכול לחתום נורמלי? הוא אומר לו, לא, אני לא מחזיק עט בחיים שלי, אני לא יודע קרוא וכתוב. לא יודע לכתוב, לא יודע. אני ועט לא הולכים ביחד. אומר לו, המנהל בנק, איך ייתכן כזה דבר? מה זה, לכתוב? לא ראיתי עוד בן אדם פה שלא יודע את השם שלו לכתוב. הוא אומר לו, חביבי, אם הייתי מלומד, אם הייתי יודע לקרוא ולכתוב, לא הייתי העשיר הזה שהזמנת אותו לפגישת עסקים. למה באתי אליך? בגלל שאני אנלפבט. הבנת? אם הייתי יודע קרוא וכתוב, היו משאירים אותי עד היום שמש בבית הכנסת. חי מקצת תרומות של אנשים, איזה קפה והוגיה. בגלל שאני אנלפבט, זרקו אותי משם. בגלל זה התגלגלתי להיות בעל מלון. בגלל זה אני העשיר הגדול שאתה מדבר איתו היום. הבנת? אל תלמד אותי מה צריך לעשות. אני רוצה להישאר איך שהייתי עד היום. דבר טוב לא מחליפים. זה נשמע צחוק, מגוחך, אבל הנה לך דוגמה. ואני דרך אגב, הכרתי בן אדם כזה פה בניו יורק, לפני הרבה שנים, יש לו איזה 6-7 חניות סניקרס, במקומות של קושים, שם יש הרבה תנועה, קונים הרבה סניקרס וג'ינסים. אז הוא היה לו, אחד החניות שאני פגשתי אותו, זה בפלטבוש אבניו בברוקלין, שם מיליונים עוברים ברחוב כל יום. והאדם הזה היה צריך לחתום לי על איזה נייר, והוא לא יודע לחתום. גם כן, הוא שם את היד שלו בתוך דיו, אמרתי לו, תשמע, זה לא עובר דרך הקופי. צריך שזה יעבור לכל ההעתקים, אני צריך לתת לך העתק. יש נייר קופי. הוא אומר לי, זהו, אני אל תשנה אותי. אני 20 שנה פה באמריקה, עד היום הסתדרתי גם בלי לדעת אנגלית. כן, זה המציאות. זה מה ששלמה המלך... שלמה המלך מה אמר? כי לא לחכמים לחם. זה שאתה חכם לא יביא לך לחם, אין לך ראייה, אין לך ראייה. תראו, אנחנו, אמרתי לכם, טבע האדם, שהאדם כל הזמן מצפה שיתנו לו. זה אחד התכונות המשותפות כמעט לכל בני האדם. למה לא נותנים לי? מגיע לי, זה לא פייר, מקפחים אותי, אין צדק,
כפויי טובה, מה הולך פה, כל מה שעשיתי בשבילו הוא אפילו לא מעריך שום דבר, למה הוא לא עוזר לי, אם אני הייתי במקומו הייתי עוזר לו, אם אני הייתי העשיר, כל הזמן אדם חושב מחשבות. והדבר השני, הבעיה השנייה של בני האדם מה היא? שכל מה שיש להם לא מספק אותם. אף פעם הם לא מגיעים לסובע. מה שיש לאדם, אין לו. מתי האדם מעריך את מה שיש לו? שהוא מפסיד אותו. אחרי שזה הלך, הוא מתחיל להעריך מה היה לו. עד שזה היה בידו, זה מה שנקרא באנגלית take it for granted. לוקח את זה כמובן מאליו. שלקחו לו אפילו חלק מזה. הוא כולו רועד, אומר, וואו, מה היה לי ולא שמחתי. אך, הלוואי שאני אחזור למה שהייתי. תן לי את מה שהיה, אבל שהיה לך את זה, היית אומלל. לא, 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 עכשיו תן לי את זה, ואני אהיה שמח. וזה נכון, הוא יהיה שמח בדיוק ליומיים. ואחר כך שוב פעם יתחיל לחשוב, זה לא פייר, יש לי רק את זה. מעשה שהיה, היה בצפת לפני 500 שנה, הרדבז, בתקופה של הארי הקדוש, רבי דוד בן זמרה. פעם אחת הוא בא להתפלל מנחה, היה יום של שלג בצפת, שלג כבד יורד בצפת. הוא הגיע קצת מוקדם למנחה, ופתאום הוא היה ועוד יהודי אחד מחכים למניין. שלג כבד. פתאום בא יהודי אחד, רואה שהרב הזה, הרדבז, עומד ליד הסטנדר שלו בבית הכנסת ומוריד דמעות. אומר לו, כבוד הרב, למה אתה בוכה? אומר לו, תשמע, אני נזכרתי באבא שלי, התחלתי לבכות. אומר לו, למה? מה קרה לאבא שלך? אומר לו, שאני הייתי ילד, יום אחד המלמד בבית ספר, קרא לאבא שלי, אמר לו, תשמע, הבן שלך הוא מועד לגדולה, הוא חכם, הוא יכול להיות רב גדול, חבל שהוא מתבזבז פה בבית ספר רגיל. אתה צריך לעשות מאמץ להביא לו מלמד פרטי, שהמלמד הזה ילמד אותו תורה ויגדל אותו חזק מאוד בתורה, כי בסטנדרט של כיתה הוא סתם מתעכב. ואבא שלי, הוא אומר, היה אני, מה היה עושה? היה מרכיב תנורים. מה היה העבודה שלו? בונה תנורי לבנים. אז לא היה תנורים כמו היום, אתה מחבר בחשמל וזה עובד. היו צריכים לבנות תנור מלבנים, בונים לבנים, עושים מקום לאש, לגחלים, לעצים, ככה היו בונים תנור. אז האבא שלו שכר לו את המלמד הכי טוב בעיר. והמלמד הזה לימד את הבן הזה שלושה חודשים, את הרדבז, רבי דוד בן זמרה, מלמד אותו שלושה חודשים, ואבא לא מצליח לארגן את הכסף. האבא צריך לתת לו כסף, הוא לא מצליח לארגן את הכסף. הוא צריך לתת לו 6 רובל כל חודש, ולא מצליח לארגן. יום אחד המלמד כבר הגיעו מים עד נפש, הוא לא מקבל משכורת כבר 3 חודשים, שלח עם הילד מכתב לאבא, שלום כבודו, עם כל הכבוד לכם, אני יודע שהמצב דחוק, אבל מצבי לא פחות דחוק, אני לא יכול ללמד את הילד בחינם, יש לי הרבה ילדים אחרים שמציעים לי ללמד אותם בעבור תשלום, ואני לא יכול, אני גם צריך להתפרנס, אין לי כסף. אז באמת בבקשה, אם כבודו ישלם לי גם על מה שהיה וגם על החודש הזה שמגיע. האבא שפתח את המכתב, הוא מספר, התחיל לבכות כמו תינוק. הוא בוכה, בוכה, כולו רועד, כולו בלחץ. מה הלחץ שלו? לא בוכה על זה שהפסיד מיליונים, לא בוכה על זה שגנבו לו, לא בוכה שרוצים לקחת אותו לבית הסוהר, לא. שעכשיו הוא דואג, המלמד הזה עומד להפסיק ללמד את הילד שלי תורה, בשבילו זה שכרה והעולם. הוא בא לאשתו, אומר לה, תשמעי, יש איזה עשיר אחד שחיתן את הבן שלו פה בצפת, והעשיר הזה בנה לבן שלו בית לתפארת, ואין להשיג תנורים עכשיו. יש איזה חברה שעושה את הלבנים, החברה הזאת היא במחסור, אין לה לבנים, אי אפשר להשיג לבנים בשוק. והוא מאוד מאוד רוצה תנור, הוא מוכן לשלם סכום גדול עבור התנור, בגלל שאי אפשר להשיג. הבן שלו אין תנור, וגם בתנורים האלה היום מחממים את הבתים. אז הוא אומר לאשתו, אני רוצה לפרק את התנור שלנו, את הלבנים, ובלבנים האלה להרכיב להשאיר הזה תנור, וזה יספיק לשלם את כל החוב למלמד, וגם עוד חודש של לימוד. מה את אומרת? אז היא אומרת לו, הגברת, אשת חיל, מה השאלה בכלל? אם אפשר, בבקשה, פרק את התנור. אז הוא אומר, אבא שלי פירק את התנור,
והלך בנה לעשיר הזה את התנור, ובכסף הוא שילם למלמד, והמלמד נשאר ללמד אותי עוד כמה חודשים. תנור שלו של הבית. ואז הוא אומר, כל החורף, כל המשפחה שלי רעדה בשלג ובקור, מקור אימים. זה לא היה בתים אטומים כמו היום, אתה סוגר את החלון, אתה לא שומע כלום. אתם יודעים מה זה בית מעץ של אז, עם רווחים, חורים, בצפת, בקור של צפת, ברוחות. צפת, כל הזמן יש רוחות. מי שהיה בצפת, קיץ, חורף, תמיד יש רוח חזקה מאוד. קפאו כמעט למוות, העיקר שהוא ילמד תורה. הוא אומר, והמשפחה שלי, אבא שלי מסר כל כך הרבה נפש שאני אלמד תורה, והיום לפני מנחה כמעט ולא באתי למנחה בגלל השלג. כמעט ונשארתי להתפלל בבית יחיד. ואמרתי, תראה איזה שלג, אני אלך עכשיו, יקפו לי הרגליים. ואחר כך נזכרתי שאבא שלי, מהו עונה שלמה רעדנו בבית, ושאני אלמד תורה, אף אחד לא התלונן, הילדים, כולם רעדו. ועכשיו אני על 10 דקות של קור, כמעט ויתרתי על המצווה, כאילו להתפלל במניין. מה רואים מפה? איזה בן אדם היום ברמה הזאת היום? מה היום הרס את עם ישראל? למה הקדוש ברוך הוא כל כך זועם על עם ישראל, שכל בן אדם שני נהיה אני? כל העשירים איבדו את ממונם. הייתי עכשיו יומיים בלס וגאס, השם מרחם על המקום הזה, משהו, כמה שאתה שומע שזה עיר החטאים ועיר התינופת, אתה לא מעלה בדעתך כמה המקום הזה סדום ועמורה. זה לא יאומן. קשה לי להאמין שבזמן התורה, אותה סדום ועמורה שהקדוש ברוך הוא ישמיד, קשה לי להאמין שהגיע לרשעות של המקום הזה שנקרא לס וגאס. עוד לא הצלחת לנחות שם בשדה תעופה, שיא הזימה, שיא הפריצות, קובועים שם מסתובבים, יש שם עולם ההבל, עולם הבלוף, אף אחד שם בכלל אין לו תחליט בחיים שלו. כולם שם רוטפים אחרי ההבל, וילכו אחרי ההבל ויאבלו. ובתוך כל הרשעים האלה יש שם קבוצה של ישראלים צדיקים שממש מוסרים נפש. קשה להאמין, תאמינו לי. בקושי יש מקום לקנות כשר. בקושי יש איזה, שמעתי איזה מקולת לקנות מוצרי חלב כשרים שהולכים מפה, מישראל לניו יורק, מניו יורק ללוס אנג'לס ומלוס אנג'לס ללס וגאס. כמה תחנות עברה הגבינה הזאת? כמה תחנות עבר העוף הזה? חלב, למשל חלב ישראל, פה האדם הולך לחנות, קונה חלב ישראל, יש לו שבועיים טרי במקרר, זה מחזיק מעמד. שם איך שקונים חלב ישראל תוך יום זה מתקלקל, סיפר לי הבעל הבית שם. הוא אומר לי, עד שזה הגיע לפה, נשאר יום או יומיים לאקספיריישן שם. ודווקא שם, מוסרים נפש, ללכת בכיסוי ראש, ולהתפלל. זה לא שזה תירוץ, כן? אני מבחינתי, אם הייתם שואלים אותי, אין לכלל, לא יודע אם יש בכלל לאיזה יהודי יותר להיות שם רגע. ולא רק זה, מסכנים שם אנשים, אלה שבאו לעולם הבלוף שם והרוויחו כספים, שם הלך חזק מאוד בריליסטט, הרבה התעשרו בנדלן, וכמו שהתעשרו בן לילה, הפסידו את הכל ברגע. אנשים שיש להם שם רכוש במיליונים, לא יכולים למכור כלום. אף שום פעולת מחירה אין שם, נדלן, מת לגמרי. עד כדי כך שאמר לי זה אחד, שמה יש לי פה רכוש במיליונים, אבל ייקח לי שנים אם בכלל למכור את זה. ואני בינתיים אפסיד כל כך הרבה, אני חייב לבנק, כל חודש אני מפסיד כסף מהכיס. אני מוכן, אתה יודע מה, לוותר על הכל, להתקשר לבנק, קחו רכוש ב8 מיליון, אני חייב לכם 3 מיליון, קחו 8 מיליון, עזבו אותי, שלום, קחו את הכל. ולנסוע לארץ כמעט בלי כלום, יש לו איזה דירה בארץ וזהו, להישאר ככה בגילו בלי כלום, להתחיל מאפס. כל ה-20 שנה שטרח ועבד ורץ וקנה ומחר ועוד פעם קנה, בעצם הכל היה בזבוז זמן. עכשיו תארו לכם אם היה יושב את ה-20 שנה האלה לומד תורה, זה כבר אי אפשר לקחת לעולם מהאדם. זה ההבדל בין תורה לבין כסף. כסף היום יש לך, מחר הכל הולך. וגם כשיש לך קשה מאוד, רוב האנשים לא מנצלים טוב את הכסף, רובם לא מנצלים טוב את הכסף. אז בסופו של דבר יש דבר אחד שכולם יכולים להרוויח, אני עשיר, אפילו טיפש, כל אדם יושב ועומל בתורה ברמה שלו, זה לומד חומה, זה לומד משניות, זה לומד הכל, זה לומד גמרא, זה לומד הלכות, זה לומד משלים, זה קורא תהילים, גם זה רמה, זה גם רמה של אנשים. אני הכרתי בחור אחד מבוגר שהצטרף לישיבה, כולם היו בשנות ה-20 והוא היה כבר מעל 45-50, והוא לא היה לו ראש להתחיל בגילו לשבת לעמול בגמרא, כל היום יושב וקורא תהילים.
התפעלתי מהבן אדם הזה. זה החיים שלו. הוא בא בבוקר, מתפלל שחרית, מהבוקר עד הערב יושב קורא תהילים בישיבה. זה היה היום שלו, יום יום. פעמים היה קורא קצת ספר, סתם ספרים ככה, מה שנקרא קלים, אבל לא יוצא מהישיבה. עד היום כבר, אני יודע אישית, הבן אדם הזה עד היום כבר 15 שנה, מאז שאני מכיר אותו, 14 שנה, שהוא עדיין באותו סדר יום. וגם זה דבר גדול. כמובן שכל אדם נבחן לפי הפוטנציאל שלו. אם אדם גאון ויושב כל היום וקורא תהילים, יש לו בזה בעיה רצינית מאוד. היית תגיד, מה אתה מדבר? הוא שיבח את השם כל החיים שלו. כל רגע בחייו שיבח את השם. איזה בעיה כבר יכולה להיות לו? התשובה פשוטה מאוד. לא טוב, מה? מי שינה את זה? איזה בעיה כבר יכולה להיות לו? הבעיה היא פשוטה מאוד. שאדם יכול ללמוד גמרא בעיון והוא קורא תהילים, זה נקרא ביטול תורה באיכות. שאדם יכול ללמוד גמרא והוא לומד חומש, אותו דבר. שאדם יכול ללמוד גמרא בעיון, לשבור את הראש על סוגיות, והוא לומד משניות עם קהתי, קלי קלות, זה נקרא ביטול תורה באיכות. לא בכמות. כמות הוא יושב ולומד 10 שעות, גם פה 10 שעות. זה נקרא באיכות. כי הרמב״ם מעצמו כותב, שאחרי שאדם גמר את התורה ואת המשניות, עשה סיבוב אחד על כל התורה, נח הכל, מעכשיו והלאה הוא צריך כל החיים שלו לעמול בתלמוד. בהתחלה שליש, שליש ושליש. שליש תורה שבכתב, תורה שבעל פה, הרמב״ם כותב שם, איך הסדר יום של האדם. אחר כך, שהוא כבר יש לו רקע בכל מה שצריך, מאז הוא לומד גמרא כל החיים שלו בעיון, בעמל. שזה עיקר הלימוד של התורה, שמדובר על התלמוד, ששם זה כל העומק של התורה. אמרתי לכם, מציאות, הכל הולך לפי העמל של הבן אדם. אם אין עמל, כמעט ואין שכר. אם יש עמל, יש הרבה הרבה שכר. וידוע, היה מעשה שהתקשר אליי איזה רב אחד מבור פארק, סיפר לי אותו בטלפון, כולו רועד בהתרגשות, ואפילו שלח לי את האימייל של כתב ידו של אותו יהודי. מה היה היהודי הזה? קראו לה יהודי, הוא נפטר ביום חמישי לפני שבוע בדיוק. לפני שבועיים, היום זה שבועיים בדיוק, היום יום חמישי, לפני שבועיים הוא נפטר. קראו לו מרטין שמולביץ. השם היהודי שלו זה מורדכי. הוא היה בשואה, ניצול שואה, הוא היה במדהאוזן, אחד המקומות הכי גרועים שהיו בשואה. אחרי שהוא ניצל במלחמה, הוא הגיע לניו יורק, כמו רובם, הגיע לאמריקה. במשך השנים הוא נהפך לאמריקאי, והוא לימד באוניברסיטה על מה? על השואה. ממקור ראשון הוא יכול להעיד מה ראה שם. במשך השנים שהוא היה פה בניו יורק, הוא התיידד עם שוטר אחד, הוא הכיר אותו בסנטרל פארק פה בניו יורק, סיפור אמיתי. הרב הזה היה חבר של המרטין הזה, סיפר לו את זה. אז הוא הכיר גוי אחד שוטר בפוליס דיפרטמנט של ניו יורק בשם ג'ים קורי. זה היה השם שלו, ג'ים קורי. אחרי שנים שהם נהיו חברים טובים מאוד, יושבים בפארק, מדברים, נפגשים, יום אחד הג'ים הזה עזר אומץ והחליט לשאול את מורדכי מרטין על העבר שלו בשואה. עד היום, עד אותו יום לא היה לו אומץ. עכשיו הוא החליט שאני מברר, הוא כבר זקן היהודי הזה, אני חייב לשאול אותו מה הוא עבר. אז אחרי שהתחיל לשאול אותו, אז הוא הסכים היהודי להתחיל לספר לו. אז הוא מספר לו איך הוא היה במחנה וזה, אז הוא שואל אותו איך ניצלת? הוא אומר באמת באותו יום הרוסים והאמריקאים פרצו למחנות, והיה הקרב האחרון עם הגרמנים, והגרמנים ברחו, ואז החיילים האמריקאים הביאו אוכל, ואני הייתי ממוטט כבר, כמעט מת, גוסס על הרצפה הייתי, כולי רעב, כולי חולה. בא איזה גוי אחד אמריקאי, הוא אומר לו, הרים אותי ככה, הייתי שוקל 87 פאונד. וואו. ככה היה המשקל שלו. אז זה כמו 40 קילו? 87 פאונד, 40 ומשהו קילו. כמו ילד בן 6-7. הרים אותו ככה, מרים אותו, הוא אומר הרים אותי, לקח אותי לבית חולים שם, שהיה להם בית חולים נייד כזה, וטיפלו בי, הכילו אותי, כמה שבועות הייתי שם, הוא היה בא כל יום בודק אותי, הגוי הזה, ועד שהבראתי, ככה ניצלתי.
והוא שואל אותו השוטר, הגוי, איפה זה היה, איך זה היה, והוא הגוי הזה, השוטר, הוא לאט לאט הולך ומתרגש מרגע לרגע. בסוף השוטר, הגוי, התחיל ככה לצעוק ולפקוד בטלפון. הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר לו, זה אני, זה שהרמתי אותך על הכתפיים. אני הייתי שוטר, הייתי חייל בצבא ארצות הברית אז. ואני באתי למטאוזן. איך שאמרת לי, מטאוזן, הלב שלי ירד. כי אני שחררתי את המחנה הזה. ואני עד היום, יש לי את המראה הזה בראש, את היהודי הצנום הזה, 87 פאונד, שהרמתי אותו והבאתי אותו לבית חולים, וכל מה שאתה מספר זה אני, הייתי בא לבקר אותך. הם היו, זה היה לפני הרבה הרבה שנים, ותראו מה זה, אחרי שנים הוא התגלגל לבוא פה לסנטרל פארק, לשבת בספסל, ופתאום לדבר עם גוי שוטר, שכבר הם השתנו בפרצופים, והוא כבר גידל זקן מחדש, וכל מה שעבר, וככה הוא כתב מכתב מין, כמין צוואה כזאת, על מה שקורה היום, מה שקורה היום, על הבזבוז של הכסף, על הזלזול, על המותרות. היום כל, כמעט כל יהודי בעולם, כמעט כל יהודי בעולם, ואני כולל בתוכו גם את רוב החרדים, לצערי הרב, מכורים, addicted, כמו שאדם נרקומן מכור לקוקאין, להירואין, לסמים, מכורים לעולם החומר. זה מה שהרס אותנו. זה האויב הגדול. כל מה שאנשים חושבים, זה וזה וזה, נכון, הכל אמת. מה הרעל האמיתי שהרס אותנו מבפנים? האהבה שלנו לאוכל, לבגדים, למכוניות, לתכשיטים, לאלקטרוניקה, לכל הצעצועים האלה, לפאות של $5,000, לויקיישן, לפסח במלון $20,000 למשפחה, לפרס קלאס, עד שמגיע מצב שחרדי, חרדי, שאוהב את השם, ותומך בתורה, הולך קונה בית $100 מיליון, ואחרי שבועיים הקדוש ברוך הוא משקיע אותו באפר והוא מפסיד את הכל. ולא רק הוא, כל המיליונרים, המיליארדרים בישראל, אחד אחרי השני נפל. לא יודע, נשאר אחד, אם זה דיסקונט, רקנטי ולביו, ואריסון בצרות, והתשובה עכשיו תקוע, הפסיד $600 מיליון בלס וגאס על אדמה שעומדת שם ריקה, וכולם בקשיים, וכולם בצרות, והבנקים בהפסדים עצומים בישראל, ולא יודעים מה יהיה. פחד פחדים. מי שמבין את המצב הכלכלי היום, אי אפשר לישון בלילה. אני אומר לכם את האמת, אני לא ישן בלילות. לא יכול לישון בלילות. עוד פעם את האחד, שתיים, שלוש, מתפך, שלוש וחצי, מסתכל, ואני אומר, ארבע, אני עוד שלוש שעות צריך לקום. לא יכול להירדם. ועייף מת. לא שלא עייף. עייף, חזרתי עכשיו מטיסה, העייפות של כל האיירפורט והמזוודות והכל, והגוף ממוטט והעיניים לא נעצמות. למה? ממה שהולך להיות. עכשיו, אני לא אכפת לי, במקום לאכול סטייקים, אם יהיה רק לחם, אפילו לחם יבש, זה לא מה שמדאיג אותי. זה לדעתי אדרבה, יקרב אותנו יותר לקדוש ברוך הוא. מה עיקר הפחד שלי? גם אם יארגו אותנו הגויים, לא אכפת לי. למה? שלחו אותנו על קידוש השם לעולם הבא, לגן עדן. גם זה לא מפחיד אותי. מה כן מפחיד אותי? מפחיד אותי שהישיבות, כל הישיבות בעולם הן בסכנת סגירה. כולם, מבלי יוצא מן הכלל. אין ישיבה אחת היום בעולם שהן לא בסכנה של סגירה. זה עוד הציבור לא מבין. הציבור לא רואה, רוב הציבור לא רואה את הנולד. אנשים עוד לא מבינים מה הישיבות יעברו עכשיו בשנה הזאת שנכנסת של הגויים 2009. זה בעיה אחת. הבעיה השנייה היא שאתם יודעים שגודל הנזק בעיקר מתי יבינו? בינואר. עכשיו אנחנו בדצמבר, הגויים חייבים לקנות מתנות. חייבים לקנות, זה החג שלהם, הם כל השנה מחכים לזה. לבנים, לילדים, להורים. עוד יש קצת תנועה בחנויות. בינואר, תזכרו טוב מה אני אומר לכם. מינואר והלאה, לא יהיה קונה אחד נכנס כל היום לחנויות פה. כלום. אני לא מדבר על אוכל שחייבים לאכול, דברים שאין ברירה. כל חנות שאפשר להסתדר בלעדיה, תפשוט את הרגל. חנויות אלקטרוניקה, חנויות מחשבים, חנויות טלוויזיה, חנויות של בגדים יוקרתיים, תכשיטים, כל מיני כאלה, הכל הולך להזזל. החברות הפורד וזה, הפסיקו לייצר מכוניות, גמרנו, שלחו את כל הפועלים הביתה, זה 3 מיליון אמריקאים, החודש הזה לא עובדים.
לא עובדים, יושבים בבית, החודש של החגים שלהם, הם יושבים ממורמרים בבית, ביודעין שבינואר, כנראה שהביזנס שלהם לא יישאר יותר. תוסיף להם עכשיו על כל העצבים שלהם, שהם קוראים ורואים כל רגע בטלוויזיה, מה קורה פה עם החילול השם שאנחנו עושים, איך אפשר לישון בלילה? לא יודע אם שמעתם על המסר שהאוטיסטים שלחו לפני כמה ימים, פחד מוות, מה שהאוטיסטים כתבו. הדברים מפחידים. ועד היום אני ראיתי כבר 8 שנים שכל מה שהם אמרו הם צדקו. הם ניבו את האינטיפאדה, הם ידעו את כל הדברים שקרה הם אמרו, גם באופן אישי וגם באופן כללי. והמצב נורא והיום, ממש נורא והיום. הם כבר מדברים על פשיטת רגל טוטלית, על התמוטטות של אמריקה, על צרות בארץ. יש, אנחנו רואים, אני אתן לכם דוגמה. כמעט ואין משפחה היום בלי מחלת הסרטן. היום זה נהיה מספר אחד בעולם. עד עכשיו היה התקפי לב. לפני שבועיים הודיעו, המחלה הזאת כבר עברה את כמות התקפי הלב. לפני כמה שנים, התקף לב היה הסיבה מספר אחד בעולם למוות. היום, מרוב שגדלה המחלה הממארת הזאת, שהיא מתפשטת לכל פינה, נמצא מצב כזה שכמעט אין משפחה שאין בה נפגע, איזה דוד, איזה קזן, אבא, סבא, בן, לא יומן כי סופר. הם גם הסבירו את מה שקרה בהודו. האוטיסטים אמרו שמה שקרה בהודו זה הקדוש ברוך הוא לקח אנשים שעסקו בקירוב ועסקו במצוות והלכו נדדו לארץ כזאת כדי לטפל בציבור. מצד אחד הם מתו על קידוש השם, אז הם מתו מות קדושים. אבל הקדוש ברוך הוא רצה לגרום אחדות בעם ישראל, לזעזע את כולם, ובאמת זה גרם אחדות. פתאום, לכמה ימים, כולם נהיו אחים. כבר לא היה הבדלים, דת, גזע, זה, כולם, אפילו, אתם יודעים, אפילו כל העולם, היה לו מין סולידריות איתנו. פתאום כל העולם, תראה מה עשו, תראה, הורגים אנשים על לא עוול בכפם. זה דבר גדול, כי הרי אנחנו אומרים בהגדה של פסח, אילו הביאנו להר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. כולם שואלים, מה דיינו? בלי התורה אנחנו לא שווים גרוש, מה אנחנו שווים? הגמרא אומרת במסכת עירובין, אמר רבי יוחנן, אלמלא ניתנה תורה, היינו לומדים דרך ארץ מהחתול ומהתרנגול. זאת אומרת, במילים פשוטות, היינו יותר גרועים מבעלי חיים. חתול ותרנגול עדיפים עלינו בלי תורה. ורואים את זה מאלה שאין להם תורה, איך הם מתנהגים, רואים את זה. רוב האנשים, תסתכל ברחוב, על מה הם אוכלים, על מה, איך הם אוכלים, באיזה צורה הם אוכלים, באיזה צורה הם מדברים. תסתכלו היום על התרבות שנוצרה בארץ. זה נורא והיום מה שקורה היום בארץ. את התוכניות טלוויזיה שמראים, את הדברים שמלמדים את הילדים בבתי הספר, ממש תת רמה כזאת, הכל כזה קיצ'י, טיפשי, תחרויות, פרסים, אין בכלל שום רוחניות, שום תכלית, שום, אין כלום, אין ספר. אף אחד בארץ לא קורא כמעט ספר אחד. כולם, אתם יודעים מה? לא צריך יותר מזה. אני עשיתי עכשיו דיסק חדש, נכון? 3 שעות דיסק מחולק לשלושה חלקים. למה חילקנו אותו לשלושה חלקים? כי לא היה לי בכלל מחשבה שמישהו יישב 3 שעות וישמע דברים שברומו של עולם, כן? אז חילקנו את זה שעה, שעה, שעה בערך. ב2-3 דקות הראשונות יש כתוביות שמסבירות על הסרט, מה מטרת הסרט, מה הוא מדבר, ושמותר להפיץ אותו, וכמה דברים. אז אחד אמר לי היום, לא היית צריך לשים את זה. אף אחד לא קורא את זה, הוא אומר לי. אמרתי לו, 2 דקות לקרוא שקופיות שרצות ככה בלאט לאט, 2 דקות לקרוא איזה 100 מילים, לא יכולים לקרוא. הוא אומר לי, nobody reads it. אף אחד לא קורא את זה. אין לאנשים סבלנות לקרוא. שומעים? 100 מילים. 2 דקות. גם זה לא יכולים לקרוא. הבנתם? שאתה רוצה היום לעשות תרגום לסרט, מה אומרים לך? פוגדת, אין לך טעם לעשות תרגום. אף אחד לא יישב ויקרא תרגום. תראו עד איזה רמה יידרדרו אנשים. זה המציאות שלנו. אז הגמרא אומרת, רבי יוחנן אמר, אם עלה ניתנה תורה, אין לומדים דרך ארץ מהחתול והתרנגול, משמע היינו יותר גרועים מהם. אז שואלים בהגדה של פסח, מה זאת אומרת, אילו הביאנו להר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו. אז מה זה שווה? אז היינו לומדים ליד הר סיני, מחכים לתורה, בסוף אומרים תקלה. תקלה, שידור חוזר next week. אין תורה. משהו קרה, השתבשה התוכנית, שיבושים. אז מה זה דיינו? דיינו, הכוונה גם זה טוב, מספיק לנו. מה דיינו בזה? אומרים חז"ל, אתם יודעים מה זה דיינו? עצם השעה הזאת
שכל עם ישראל עמדו שם באחדות מלאה, בלי ויכוחים, בלי מחלוקות, בלי לכלוכים, בלי כללות, בלי קינטורים, בלי להזיק אחד לשני, שכולם עמדו בשמחה, באחוות אחים, כמו שהתורה אומרת, ואיחן שם בלב אחד, כמו עם ישראל התאחד כמו ללב אחד. זה כבר היה רגע כזה גדול בתולדות עם ישראל, שרק זה כבר היה שווה. תראו מה זה אחדות. תראו היום מה הולך, תראו מה הולך, זה לא יומן כי סופר. אפילו אלה שיושבים בכנסת, במפלגות שהם ביחד, אחד רומס והורג את השני. תראו פה עכשיו, היו בחירות באמריקה. זה אובמה וקלינטון, מקללים, מגטפים אחד את השני, לשון הרע, לעיני כל העולם אחד על השני. רק נגמר, כאילו לא היה, יהיו חברים. עכשיו צריכים לשבת ולעשות תוך, איזה מין דבר זה? זה לא, איזה צביעות, איזה בלוף אחד. אין שום אמת. הרי כל העם רע, זה מדבר לשון הרע, וזו מדברת לשון הרע. אין להם אישיות, הם אנשים תת רמה, לא שיש יותר טובים מהם, אבל איך עכשיו נסמוך על אלה שישבו ביחד ושתפו פעולה? אחרי כל מה שגידפו אחד את השני, פלא פלאים. ובארץ אותו דבר. לא יאומן כי סופר. לא יאומן, פשוט לא יאומן כי סופר. היה אחד, קראו לו זונדל זוננברג. אולי היה השם שלו. איפה הוא היה? הוא היה אחד מגדולי העסקנים ברוסיה. מגדולי העסקנים ברוסיה. הוא בא לבקר את שר העיר ולברך אותו בברכת שנה טובה של הגויים. אוטוטו, יש שנה חדשה של הגויים, למרות שמבחינתנו זה בלוף אחד גדול, כל התאריכים שלהם והשנים שלהם והחגים שלהם, זה הכל הבל ושטות, כן? בכל אופן, מה מפריע לנו לתת לו קצת כבוד? להוריד, כמו ראינו יעקב, איך יעקב המיס את הכעס בליבו של עשיו, גם שלח לו מתנות, גם השתחווה לו, גם עשה לו כבוד, עשיו עזב אותו. אם לא, עשיו היה הורג אותו, עשיו בא עם 400 איש, מה הוא בא עם 400 חיילים ללחם איתו? שלחבק אותו? מה הוא היה צריך קהל? שיריעו בזמן שהם מתחבקים? שמה הוא הביא 400 החיילים איתו? לרמוס אותו, לעשות בו שואה, שפטים. אבל תוך כדי כך בא יעקב, נכנע, הוריד את הראש, הוא כבר אמר, אתה יודע מה, אין לי כבר אינטרס להרוג אותו, הוא כבר נכנע, משתחווה לי, שפיל את עצמו. ככה ניצל יעקב, ניצל ממנו. אז זוננברג הזה, הוא בא, אמר לו לשר הזה של הגויים שנה טובה, הוא בא עם כמה יהודים ביחד, כמה יהודים. אמר לו השר, זונדל, יודע אני שחבריך מרמים אותי בברכה בפיהם וכללה בליבם. שלא תחשוב שאני טיפש, אמר לו הגוי. הם יודעים שאין אני אוהב אותם, לכן הם כללים אותי בליבם. עושים לי הצגה, כאילו באו לברך אותי, כן? הוא אומר לו. אבל אתה, מתפלא אני עליך. עליך אני מתפלא. אתה, אני מכיר אותך כאיש סרגל, ישר. תוכה כברכה. פיך ולבך שווים. איך אתה בא עושה לי את ההצגה הזאת? איך אתה עושה? אתה גם בא לרמות אותי? אמר לו זונדל, חלילה, לא רימינו אותך, אלא כשאנחנו מאחלים לך הצלחה, אנו יודעים שהצלחה עבורך היא שיעבירו אותך לעיר המלוכה. אתה עכשיו מושל, יעבירו אותך להיות המלך, זה הצלחה, זה התפקיד הבא בסדר, כן? היית סנאטור, עכשיו אתה צריך לעבור לווייטהאוס, להיות נשיא, כן? ואז תעלה בתפקיד, ואז אחת לתמיד נזכה להתפטר ממך. שומעים? ככה בפנים. למה? הגוי כבר אמר לו, אתה בן אדם ישר, זה כבר חילול השם. איך מצילים? חייב להגיד, איך אתה מציל את החילול השם? מה תגיד לו? תפס אותך בכלכלתך. כן? אמר לו תשובה שהשתיק אותו אחת לתמיד. אתם יודעים, אמרתי, דיברתי איתכם על האחדות. האחדות זה לא דבר פשוט. קשה להשיג אחדות, בגלל שהשטן מחרחר מלחמה על כל שטות ושטות. רוב המחלוקות נובעות מהמידות הרעות של האנשים. אם לאנשים הייתה ענבה, למשל, כולם היו ענבים, כמעט ולא היית שומע על ויכוח אחד כל השנה. כל אדם ענב, יורד, משפיל את עצמו,
ביזו אותו, ביישו אותו, דחפו אותו, לקחו לו את המקום בכנסת. עניו, אני כלום, גם זה לטובה, גם זה מת השם, גם זה מת השם, שום דבר, לא היו רבים. אנשים כבר היו, היה הולך את המוטיבציה ללחם. גמרנו. תראו, האחדות, למשל, היא מביאה הישגים גדולים במלחמה. גם אם החיילים הם לא אנשים צדיקים, מושחתים, כל מה שתרצה, גויים אפילו, גויים שאין בכלל, ההשגחה של השם עליהם היא אחרת לגמרי. עדיין יש ביניהם אחדות, הם זוכים לנצח בזכות האחדות. הידוע שנפוליון, בימי נפוליון, פלשה צרפת לרוסיה. צרפת הייתה אימפריה בזמן נפוליון, ולפני בערך 200 שנה פלוס. היה שר צרפתי שעבר מוולוז'ין, אז הייתה ישיבה הגדולה של הרב חיים מוולוז'ין, תלמידו של הגאון מווילנה, אז הם עברו מהישיבה, הוא שמע שיש שם את הרב חיים מוולוז'ין, וחייב להכיר אותו, זה מדברים עליו בכל העולם היהודים, בואו נראה מי זה החכם הזה של היהודים. שאל איפה הוא יושב, עבר מהישיבה, נפגש עמו. שאל אותו, מי ינצח במלחמה? רוסיה או צרפת? אמר לו רב חיים, אמשול לך משל. גביר אחד עם 4 סוסים שקעו בבוץ. גביר יש לו 4 סוסים, הוא רוכב בקרקרה, הקרקרה נכנסה לבוץ עמוק, נתקעה בבוץ, הסוסים טובעים בבוץ, גמרנו, לא יכולים לצאת. הגביר מצליף בהם, מכות, פעם בסוס הזה, יש 4 סוסים, מכה בזה, בראשון, בשני, לא עוזר שום דבר. הסוסים שתוללים, לא נוסעים. אומר לו, אחר כך הוא נותן לו, אחרי כמה דקות שהם תקועים, כמה שעות שהם תקועים שם בבוץ, עובר שם איזה כפרי חדני, עם 2 סוסים רזים, כחושים, לא כמו אלה סוסים של מלך. רזים. עוברים, נכנסים בבוץ, כאילו לא קרה כלום. צלחו את זה ברגע אחד, לא נתקעו לו כלום. שואל אותו, את השר הזה הצרפתי, אתה יודע מה קרה פה? איך זה? לא הגיוני הרי, לא? איך אלה נתקעו? ו4 סוסים נתקעים ו2 עוברים בקלות? אמר לו, אתה יודע למה? הארבע סוסים שהיו עם השיר, עם הגביר, הוא קנה אותם בהרבה הרבה כסף, כל אחד מכפר אחר. זה הוא קנה מסעודיה, זה הוא קנה מפה, זה הוא קנה משם, מאנגליה. הוא הביא 4 סוסים משובחים, שם אותם ביחד. אבל הם כל אחד עדה אחרת. זה מרוקאי, זה פולני, זה רוסי, זה תימני. שאתה מצליף באחד, כל השלוש האחרים שמחים. שאתה מצליף בשני, השלוש האחרים. כל מי שמצליפים באחרים, יופי, הוא חסיד. הוא ליטוויש, איז ימנאית, ספרדיש. הבנת מה קורה פה? אז הם יישארו בבוץ פוראבר. אבל השניים האחרים הם גדלו מגיל 0 ביחד באותו אח ובאותו עורבה. מהרגע הראשון שתו מאותו דלי, אכלו מאותו חבילה של קש, גדלו ביחד, אותו מטפל טיפל בהם, יש ביניהם אחוות אחים. שיש אחדות עוברים הכל, לא נתקעים בבוץ. הבנת? אומר לו, החיילים שלכם הרוסים, כל אחד בא ממדי, כל אחד, אומר לו, ההבדל בין החיילים הצרפתים לחיילים הרוסים, מה ההבדל ביניהם? הוא אומר לו ככה, הרוסים הם אריות, כולם פה ביחד, חיים פה, גדלו פה, כולם מאותו עם. אבל אתם הצרפתים כבשתם חצי עולם, כל מדינה שהלכתם, גייסתם משם חיילים. לקחתם חיילים מפה, חיילים הולנדים, חיילים איטלקים, חיילים... צירפתם אליכם כל כך הרבה סוגים של אנשים, הם שונאים אחד השני. הם צריכים ללכת להילחם. איך אתם יכולים להילחם נגד הרוסים שהם מאוחדים? אפילו שיקורים, אפילו מה שתגיד, הם ינצחו אתכם במלחמה, וכך היה. שם הייתה גם המפלה שלהם. זה מראה לך מה זה האחדות. זה אחד הבעיות שלנו היום. זה אחד הבעיות. אני תמיד חושב מעניין שהמשיח יבוא, הוא יהיה חייב להיות איזה משהו, נכון? או ספרדי, או אשכנזי, או חסיד, או תימני. נכון? אז מה יעשו כל השלוש העדות האחרות שיתברר להם שזה דווקא זאת? הרי כל אלה שדיברו לשון הרע נגד העדה הזאת, הם יהיו עמומים. אבל שמעת שהוא יראה כמו כל עדה. כן? תסתכל עליו, נגיד זה משלה. זה המצאה של מישהו, זה לא כתוב בספרים.
לא ראיתי בספרים שכתוב איך הוא ייראה. כתוב מאיזה משפחה הוא צריך להיות. כתוב מה הוא יעשה בעולם. כתוב שהוא איש ספר וגיבור מלחמה, אבל לא בכוח הזרוע. שהוא מקבל את רוח השם. אבל לא כתוב אם הוא לבן, שחור, עיניים כחולות. זה לא כתוב. אין תיאור שלו איך הוא נראה. אז אני אומר, כל אלה שמתעסקים בגזענויות ובטמטום הזה, איזה אכזבה תהיה להם שיתברר להם שהגאולה תבוא, זה עלול להיות בכלל לא כמו שהם חשבו. בכלל, דברים מוזרים. וזה מחלחל גם לילדים היום. חשבת, טוב, הדור הזה ימות, שער הדור, או שגדלו כולם באמריקה, או שגדלו כולם בארץ. אז בין ישראלים לאמריקאים אין אפליה. מה האפליה שיכולה להיות? ישראלים אוהבים אמריקאים, אמריקאים אוהבים ישראלים, יבואו לארץ, מסתדרים, לא? אין כבר את כל העדות האלה וזה. חשבת שזה ילך. אבל מה מתברר? שהם מעבירים את זה בירושה לילדים שלהם. אתה רואה את זה בישיבות היום. יש לך ילדים שזורקים מערות של נאצים. ממש גזעניות. ואתה אומר, ילד כזה קטן, בן 10, מאיפה הוא יודע להגיד כאלה דברים? וזה הבעיה שלנו. לכן אנחנו הולכים ומדרדרים מכל הכיוונים. אין אחדות, שנאת אחים, שנאת חינם. מה פתאום שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו כסף? על מה ולמה? שנמשיך בעבירות עוד יותר? מתי כולם יאהבו אחד את השני? מתי החסיד יעזור לליטביש, והתימני ירים את החסיד, והחסיד יעזור לספרדי, והספרדי ירים את האשכנזי? מתי? שכולם יהיו רעבים ללחם. זהו זה. לא יהיה. כולנו בצואה, בבוץ. כולנו בבוץ. איך זה בצבא? בטירונות פתאום כולם נהיו חברים. באים בימים הראשונים של הטירונות, שנאת מוות. זה בא מצפון תל אביב, זה בא מסדרות, זה בא מאלעד, זה בא מהמעברה. איך אלה התחברו עם אלה? רק עוברים שבוע, גיבוש קצת, כולם באותו זבל, כולם בדיכאון. מה קורה בסוף הטירונות? חיבוקים, נשיקות, החלפת טלפונים, אחי, תהיה בקשר, מצלמות, תמונות, מה קרה? הרי באזרחות אתה לא עומד מטר לידו, זה בושה שלך לעמוד לידו מהגאווה שלך. אבל שמה, שמשפילים את הנפש שלך עד אפר, אין כבר נסיך, ואין כבר צפוני, ואין דרומי, ואין עשיר, ואין עני, כולם באותו סיר. וזה מה שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו בסוף. לפני שקיבלנו תורה, הקדוש ברוך הוא שלח את כולם, את כל השבטים. אף על פי ששבט לוי הוא השבט הכי משובח. נכון שהוא לא עבד בעבדות, הם למדו, ישבו ועמלו בתורה, כן? אבל באופן כללי ראית שכל עם ישראל, מהמיוחסים ביותר, עד העניים ביותר, כולם עבדו בעבדות. לא היה להם הנחות. העשיר והעני, כולם עבדו, כולם קיבלו מכות בשוט. הכניסו אותם למדרגה של אחדות, כדי שיוכלו לקבל תורה. האחדות זה דבר גדול. אתם יודעים, זה מעניין, גם המלחמה שלנו, של העברים עם הערבים, זה דבר מאוד מעניין. עברי וערבי זה אותם אותיות. עברי וערבי זה אותם אותיות. רק מה ההבדל? הערבים התבלבלו. הם גם כן שואפים לאמונה באותו אל. מה משותף לנו? צאצאים של אברהם אבינו, שאברהם פרסם את האמונה באל אחד. רק הצאצאים שלו שיצאו מהגר, בלבלו את הסדר. התחילו להכניס כל מיני שטויות, לכן זה התערבב. מעברי זה נהיה ערבי. הסדר התהפך. אבל תדעו דבר אחד. כל הסבל שיש לנו עכשיו איתם, זה פלא פלאים, אם תקראו בחז"ל, נובע מכמה סיבות. סיבה אחת, ששרה אינתה את הגר. לא התייחסה אליה יפה. סיבה, זו הסיבה אחת. סיבה השנייה, שישמעאל הסכים לעשות ברית מילה בגיל 13. אם ישמעאל היה אומר לאברהם, לא מסכים, עזוב אותי, מה, אני ילד? אני בן 13, אני יכול להתחתן כבר, מה? לא, לך קח את התינוקות שקנית בשוק, העבדים, תמול אותם, מה אתה רוצה ממני? לא מוכן. גיל 13, בלי הרדמה. לא כמו היום. היום הגרים שבאים מרוסיה ומכל מיני מדינות, אז הם לא כל כך מרגישים את הברית. מה הם מרגישים? עושים הרדמה וזהו, עושים ברית מילה. אז בימיהם זה היה ממש מסירות נפש. על זה כתוב בזוהר, נסבול ממנו עד סוף הימים, עד שמשיח יבוא. אף על פי שהברית שלהם לא מושלמת, הזוהר אומר שהם לא עושים פריאה. בגיל 13 אי אפשר לעשות פריאה. היום הערבים כבר לא עושים בגיל 13. לא עושים בגיל 13, עושים בגיל צעיר. כבר בגיל כמה ימים הם עושים בבית חולים.
אבל כל העיקרון הזה שישמעאל הסכים לעשות ברית בגיל 13, ובגיל 13 כבר אי אפשר לעשות ברית מושלמת, אז כשם שהוא הסכים, אז יש לו אחיזה בארץ, כי על מצוות ברית מילה מקבלים את הזכות לשבת בארץ הקודש. אבל כיוון שהברית לא מושלמת, גם האחיזה בארץ הקודש היא לא מושלמת. מעשה שהיה בזמן הרב חיים מבריסק, הייתה שריפה גדולה בעיר, היה שם סוחר שהיה לו מחסן גדול מלא בסחורות, מחסן מלא בסחורות. הודיעו לו שיש דלקה גדולה בעיר, שאלו אותו, אם הגויים שאלו אותו, יש לך דרך לחלץ את החיטה שלך, את המחסנים שלך מכל הסחורות? אמר להם לא. אמרו לו, אתה יודע מה, אנחנו מוכנים לעשות איתך דיל, אנחנו ניתן לך 50% מערך הסחורה ואנחנו ניקח את הריסק. אם הדלקה תגיע לפה, אנחנו הפסדנו את הכסף, אם לא, הרווחנו 50% על הערך. אמר להם לא. הדלקה התחילה להתקרב, אמרו לו 40%, לא, 30%, לא, כבר הדלקה בלוק מהמקום שלו, מתקדמת אליו. אומרים לו 10%, אתה עוד יכול להציל. אמר להם לא. הגיעה הדלקה עד לקיר של המחסן שלו, לאט לאט דעכה והלכה. אז הוא הרגיש ככה ברומו של עולם. הוא בא לרב חיים מבריסק, התחיל להתרברב לו, ראית איזה חכם אני, איזה גאוניות, השתבח שמו, אם הייתי מתפתה לתת לגויים האלה את כל הזה בחצי מחיר, ברבע מחיר, עכשיו הצלתי לעצמי את כל המחסן. הוא אמר לו, הרב, אתה לא חכם, אתה כסיל. אתה מתרברב על דבר שהוא טיפשות. אדם נורמלי, שיודע שעכשיו יש סיכוי גדול שכל הסחורה שלו תלך, עדיף להציל 50% או 70% מה שהציעו לך, מאשר להפסיד את הכל. אלא שאתה לקחת סיכוי של ציל, עדיף שתציל משהו, לפחות היה נשאר לך משהו. לקחת סיכוי להישאר בלי כלום, היית נשאר בלי כלום, גמרת, אין לך כלום. אלא שמכאן אתה רואה מהמעשה שלך, שפרנסה לא קשורה לחוכמה או לטיפשות, שגם כסילים כמוך, שלא נגזר להם להפסיד, לא יעזור שום דבר. אי אפשר להפסיד, אי אפשר להפסיד. יש איזה אדם שהיה מנסה בכוח להפסיד, היה רואה שכל מה שהוא עושה מרוויח. מה היה אומר? אומר, כבר יש לי יותר מדי, אני כבר לא יודע, יש לי כבר מספיק כסף, בוא ננסה בשביל הספורט לעשות עסקה רעה. איפה שהיה הולך עושה הפוך מהשוק, הכל היה מתהפך כמו שהוא צריך, לא יאומן כי סופר. מה שהיה עושה מרוויח. ויש כאלה הפוך, הכל עושים לפי ההיגיון, לפי השכל, עניין של שעות, שכבר התייאשו ומחרו, אחרי כמה שעות הכל מתהפך ועולה לשמיים, והם היו יכולים להרוויח המון, ומשמיים לא נגזר ככה. אתם יודעים, כולנו בארץ, יש הרבה רחובות שנקרא רחוב רוטשילד, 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 כל מקום שאתה הולך רוטשילד, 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 שם מפורסם בכל העולם. הברון רוטשילד היה אחד מעשירי תבל, בנקאי מהמפורסמים ביותר בעולם. להבדיל מהנוכל הזה מדוף שתפסו אותו עכשיו, שהוא גם כן היה מאוד מפורסם בכל העולם, ניהל קרן של ביליוני דולרים, זה לא צחוק, שם הכל היה רוב הפרח, הכל היה עסקי אוויר, לא היה כלום, כל רמאות. אצל הברון רוטשילד הכל היה כמו סרגל. אז שיהודי היה יהודי, זה היו יודעים, אין איתו חוכמות, זה צדיק כמו שצריך, קידוש השם בכל פינה. והוא היה בנקאי קטן, קטן, זוטר, לא חשוב כל כך. והוא התיידד עם הנסיך. היה נסיך, קראו לו הנסיך וילהלם, זה היה בפרנקפורט, בגרמניה. הנסיך הזה וילהלם, זה סיפור אמיתי שהיה, מעשה עם רוטשילד. אז הנסיך וילהלם הזה התיידד עם הברון רוטשילד, עוד לפני שהוא היה ברון. ואמר לו, יום אחד בשעת לילה מאוחרת, 11 בלילה, הוא דופק לו בדלת. הנסיך, הוא אומר לו, הוא צועק לו, אני לא יכול לפתוח את הילד בשעה כזאת, אני כבר בדרך למיטה. הוא צועק לו, תפתח, זה הידיד שלך הנסיך וילהלם, אני צריך לך עזרה. אז הוא מהר פתח לו את הדלת, מה קרה? הוא רואה אותו כולו לבוש בשק, בתחפושת, כמו העיקר עזוב. הוא אומר לו, מה קרה כבודו, איך אתה הגעת לבגדים האלה?
אומר לו, תשמע, כמו שידוע לך, יש עכשיו מלחמה גדולה מאוד, ונפוליון כבש פה את כל האזור, פרנקפורט. והם הורגים וכובשים ובוזזים כל דבר. ועכשיו הם כבר בדרך לארמון, לשרוף את הארמון ולקחת לגנוב משם את הכל. אני כבר ראיתי שהם הגיעו מים עד נפש, אי אפשר להינצל. הצלחתי להוציא את כל הזהב והכסף והאבנים הטובות שהיו לי בסקים, מילאתי על זה כמח, חצי מזה תכשיטים, החצי העליון כמח. יש לי פה איזה 20 סקים, 3 מיליון מהמטבע של עזה היה, כדי, אני רוצה להחביא את זה אצלך. בכלל לא יחשדו, לא יבואו אליך, אתה גר פה בבית צנוע, אני רוצה להחביא את זה, אני בורח מפה, אני הולך להתחבא באיזה מקום, עד שהמלחמה תיגמר, אני רק עליך אני סומך, אני יודע אתה איש ישר, עשינו איתך בעבר ביזנס, אתה בן אדם ישר, אתה תשמור לי על הכסף. אז הרוטשילד, השם שלו היה מאיר אנשיל רוטשילד, הוא נשבע לו בתקיעת כף שהוא יעשה הכל כדי לשמור לו על הכסף, הוא לא ייגע בזה, הוא ישמור על זה, כל מה שצריך. בינתיים אתם יודעים מה זה שכנים, אתם יודעים מה זה רכילות. השכנים ב-11 בלילה שמעו בחוץ סוסים וקרקרות, הסתכלו מהחלון, מה הם רואים? המשרתים של הנסיך רואים את המכניסים סכין מסוס לבית של רוטשילד, רואים שהם עושים את זה בזהירות ומסתכלים שאין אף אחד וזה, אז התחילו לדבר. אתמול באו בלילה הגויים של הנסיך, המשרתים עם הקרקרה שלו, הכניסו סכין לבית של רוטשילד וזה, מתפטפטים, מתפטפטים, בסוף זה הגיע לאחד החיילים הצרפתים אחרי שהם כבשו את העיר. אז החייל הזה בא, סיפר את זה לנפוליון, אמר בואו נלך לשם נראה מה מצאו שם. אז הם נכנסים לתוך הבית, שלום, אנחנו באנו לחפש פה, שמענו שהנסיך הביא לך סכין, תן לנו את הכל. אז הוא אומר לו הרוטשילד למפקד, אני לא יודע על מה אתם מדברים, הוא לא הביא לפה כלום. אומרים לו, כן, השמועות ברחובות, כולם מדברים שהכניסו לכם סכין כבדים מאוד, גדולים. אומר לו, חביבי, שמעת מה אמרתי לך? הוא לא הביא לפה שום דבר, הכל שמועות. הוא אומר לו, תשמע טוב, אל תסתבך איתי. אם אנחנו נתפוס פה את הסכין, אנחנו נחפש ונתפוס אותם, יהיה לכם רע ומר, לך ולכל היהודים בעיר הזאת. עכשיו האישה כבר התחילה ללחץ, אשתו של רוטשילד. אומרת לו בעברית, תן להם, מה אנחנו נסכן את כל היהודים של הכסף של הנסיך? אז הוא אומר לה, נשבעתי לו שאני אשמור על הכסף, אני לא נותן את הכסף. אז התחילו ככה וזה, אז הם אמרו, אוקיי, תתחילו לחפש. אז הם מחפשים במרטף, כל המקומות, הוא הכביא את זה בחדר שינה שלו. היה לו איזה מחבוא שם, הוא הכביא את הכל שם. הם מותקים בכל הבית, הם לא מוצאים. אבל הם לא מוותרים. הם יודעים, אנשים לא יעידו סתם, יש הרבה עדים שדיברו על זה, כן? אז בסוף הוא שלף את החרב ואומר לו, תשמע טוב, פעם אחרונה, תן לנו את האוצר לפני שאנחנו נתחיל להרוג פה את כולם. אז הוא אמר לו, בסדר, בסדר, אני אביא לכם את האוצר, חכו רגע פה, אל תזוזו. אז הלך לאחד המחבואים שיש לו בבית, הביא להם מלא כסף, אוצרות, כל מה שהיה הביא להם. הוא אומר לו, הנה, קחו. ואף על פי שהבטחתי לו שאני לא אתן כלום, אין לי ברירה איתכם, קחו. בקיצור, הם לקחו הכל והלכו. אז הבן שלו, שהיה שם, אומר לו, מה, זה לא היה, אתה לא הבאת את זה מהמקום של הנסיך, הבאת את זה במקום אחר. אמר לו, נכון, לא נגעתי בכסף של הנסיך, זה כל הכספים שחסכתי כל החיים שלי, מעל 2 מיליון היה פה, 2 מיליון, הכל נתתי להם. כל החסכונות שלי, הרגע אנחנו נשארנו ריקים, אין לנו כלום. כל מה שחסכנו עד היום, כספים שהרווחתי, עסקאות, נדלן, הכל, זה היה הכסף. הכבאתי אותו לשעת צרה, אין לי ברירה, אני הבטחתי ואני חייב קיים, נתן להם את כל הכסף. עברו כמה חודשים, בינתיים הוא התחיל ככה, התחיל מאפס, הוא עדיין יש לו בנק, אז הוא מתחיל לחסוך מחדש. עברו כמה חודשים, עוד פעם נפוליון נפל, גירשו משם את הצרפתים, הנסיך הזה וילם חזר למקומו. בינתיים כמה חודשים לפני שהנסיך חזר, מאיר אנשילד רוטשילד נפטר. זהו, הגיע לזקנה, נפטר. והיה לו בן, הבן שלו,
והוא אמר לבן שלו, תדע שכל הכספים האלה שם אסור לגעת בזה, זה שייך לנסיך. יום אחד מגיע חייל, דופק בדלת, שלום, הנסיך וילהם חזר לארמון והוא רוצה לפגוש את אבא שלך. אומר לו היהודי, אבא שלי כבר בעולם הבא, אבל תגיד לנסיך שאני מוכן לבוא להיפגש איתו. אומר לו, אוקיי, תעלה לכרכרה, ניקח אותך איתנו. הוא הולך לשם. הוא אומר לו, מי אתה? אני לא ביקשתי אותך. הוא אומר לו, אבא שלי כבר נפטר, ואתה ואני באתי לפה ואספר לך ש... אז הוא אומר, תשמע, אל תדאג, הוא אומר לו ליהודי. לא קראתי לך בשביל הכסף. ידעתי, כבר סיפרו לי מה קרה, באו אליכם עם חרבות, שמו חרב על הצוואר שלו, אני יודע, אבא שלך היה בן אדם ישר, שמעתי גם שהוא ממש סיכן את חייו בשביל הכסף שלי, עד שממש אימו פה להרוג את כל היהודים. טוב עשה אבא שלך שנתן להם את הכסף. לא נורא, זה כסף קטן בשבילי. הנה, חזרתי, הכל חזר לי. ברוך השם, אני מעריך את אבא שלך מאוד על זה שהוא לפחות ניסה להציל את האוצר. עכשיו, היה לו ניסיון גדול לבן. יכול להגיד, לא, בסדר, תודה, לחזור, יש לו 3 מיליון. אמר לו, לא, אדוני, אבא שלי את הכסף שלך לא נתן. הוא העדיף לתת את כל מה שהוא חסך כל החיים שלו. סיפור אמיתי שהיה, תשמעו מה זה, דבר מדהים, תראו מה זה, לפני דור אחד, 2 דורות, 200 שנה, כמה זה, 10 דורות, כן? הוא נתן, הוא מוכן לתת את כל מה שיש לו, הכל, העיקר לא לשבור את המילה שהוא נתן לך, את השבועה שהבטיח לך, ובכסף שלך הוא לא נגע. איך שנתת את הסכין עם הקמח, זה הכל במחסן של אבא שלי. הוא לא האמין למשמע אוזניו, הנסיך. איך זה יכול להיות? איפה יש כאלה אנשים? אז הגוי הזה התחיל ככה להוזיל דמעות. אז הוא שואל אותו, היהודי, למה אתה בוכה? כסף שלך לא ניזוק. אומר לו, זה לא הכסף מפריע לי, אני במילא עומד לתת לך את הכל. זה הכל שלך, אני לא אקח את זה ממך. אני בוכה על זה שהייתי נער, אז דיברתי נגד היהודים. הוא אומר, אמרתי כל מיני דברים נגד העם שלכם, והיום שהייתי נע ונד, מי שעזר לי זה יהודים. יהודים הכביאו אותי, יהודים נתנו לי אוכל, ואבא שלך סיכן את חייו ושמר לי על הכסף. ואז הוא צעק, וזה היה כיבוש השם ענק. הוא אמר, אין כמו העם שלכם, אין עם ישר ונבון וצדיק כמו העם שלכם, והתורה שלכם. התחיל ככה לפרסם ולדבר, זה משהו גדול. ובסוף הוא לקח את הבן הזה, הפך אותו ליועץ הראשי שלו בארמון. ואז הוא נהיה הבנקאי הכי גדול בעולם. וכל הארץ וכל התרומות ששלחו רוטשילד, רחובות רוטשילד בארץ, יש המון רחובות רוטשילד, זה הכל על שמו. זה היה ברון רוטשילד, ככה זה התחיל. היום אפשר להגיד את זה היום? היום אפשר להגיד עלינו שאנחנו הכי ישרים? אנחנו ישרים? בסדר, יש, ברוך השם יש הרבה צדיקים ישרים. אבל כל אלה שהגיעו למיליונים ולגדולה, הם כולם ישרים? כל אלה שעושים פה עסקאות, זה עסקאות נקיות? כל ה-used car salesman, כולם צדיקים, כולם עושים בדיוק כמו שצריך, כל מכונאי שמתקן מכוניות, הוא מחייב בדיוק מה שהייתה התקלה, או שעל כל מנורה קטנה הוא אומר, הלך טרנסמישן, הלך קומפרסור? זה השאלה. זה מה שקדוש ברוך הוא מסתכל. מסתכל איך אנשים מתלבשים. מסתכל איך הם מתנהגים, מסתכל, הרי מה השאלה בשמיים? נסעת ונתת באמונה, נכון? זו השאלה. מי יוכל להגיד כן? מי יוכל להגיד כן? מי יעלה בהר השם, מה כתוב? נקי חפיים ובר לבב. רק אחד שהידיים שלו נקיות מגזל. איפה יש כאלה אנשים היום? היום אנשים לא עומדים בניסיונות, ניסיונות אפילו פשוטים נכשלים, שלא לדבר שיש ניסיונות קשים גם. יש ניסיונות קשים. הגמרא שואלת, מה עדיף להיות? עשיר עני או בינוני? אז כולם אומרים, בטח עשיר. הגמרא אומרת, לא עשיר ולא עני. למה? בינוני עדיף. אדם סטנדרט, משלם את הבילים. יש לו לאכול, יש לו בגד ללבוש, יש לו מקום לישון, מצוין. לא צריך בניינים, ארמונות, אוניות, כלום. למה? אני יבוא לידי גזל. הקדוש ברוך הוא מנסה אותו, מרעיב אותו יומיים שלושה, הילדים צורכים בבית, הוא לא עומד בניסיון. לא עומד בניסיון, הוא הולך וגוזל. עשיר לא נותן צדקה. כל העשירים האלה שמתפעלים מהם, נתן $1,000,000, נתן $10,000,000, נתן $20,000,000, רשם לי צ'ק $100,000,
אתה מתפעל מהם אך ורק בגלל שאתה לא מודע כמה הם הרוויחו. אם היית רואה כמה הם הרוויחו באותה שנה וכמה הם נתנו צדקה, היית יורק עליהם. היית נגעל מהם, תתבייש לך. הרווחת 100 מיליון דולר, אתה נותן 500,000 דולר צדקה בזמן שאלפים מתים מרעב. מה תעשה עם כל הכסף? שאמרת לעצמך 99%, נתת 1%, ועוד מקבל על זה כבוד מפה עד סוף העולם. תדעו לכם, אמרתי את זה אין ספור פעמים. איש פשוט שמרוויח מאות דולרים בשבוע, מה שנקרא בימינו אני, או אני מרוד אפילו כבר, כן? ונותן 200 דולר צדקה בחודש, מ-2,000 דולר שירוויח כל החודש, שעובד באיזה חנות פיצה או בחנות נעליים, לא משנה, כן? מבחינת אחוזים משלם את המעשר שלו. והמיליארדר הזה שנתן מיליונים לא שילם 1% מהצדקה שלו. ועכשיו הם כולם אוכלים את הלב. איך אמרו לי אנשים בווגאס, עכשיו הכל נהיה חול, לפחות הייתי נותן יותר לצדקה, חבל. אז מה היצר הרע אומר לאדם? ככה זה עובד. אדם מרוויח שנה ראשונה בעשירות שלו, נגיד מיליון דולר. כמה היה צריך לתת מינימום? 100,000 דולר, לא מעשר, אבל האמת, העשירים צריכים לתת חומש לפחות. אבל נגיד מעשר, בסדר? היה צריך לתת 100,000 דולר. אז מה הוא עושה? הוא אומר, לא, מה אני אעשה? אני אתן 20,000 דולר רק. גם זה יותר מדי. אני אשקיע את כל הכסף, חבל. בעוד שנתיים, שלוש, במקום מיליון, יהיה לי 5 מיליון, ואז רק מההכנסות של זה, אני אוכל לתת הרבה יותר צדקה. וככה כל שנה הוא נותן טיפ-טיפה, כדי להרגיע את המצפון, ואז הוא אומר, לא, אני, בסוף אני אתן בוכתה אחת גדולה, כן, אני אתן איזה צ'ק גדול. וככה הוא מתגלגל ומתגלגל ומתגלגל, עד שבא איזה מדוף אחד, פתאום מדליק את החדשות, חשכו עיניו, 100 מיליון דולר נמחקו. שומעים? שומעים, אתם יודעים מה קרה פה? אתם בכלל לא, אתם ברוך השם, כולנו עניים, כולנו מסכנים, אבל אלו, אתם לא מבינים, תנסה רגע לחשוב מה קורה, איזה אסון, איזה טרגדיה, זה לא כסף, זה שנות חיים. זה אדם עבד עכשיו 20-30 שנה, כאב ראש, שער לבן, התקפי לב, בעיות, צנתורים, לפעמים גירושים, לפעמים נרץ לו חיי המשפחה, הילדים שלו יידרדרו בגלל שהיה עסוק בעסקים, טיסות, המתנה, טיסות מתעכבות, נתקע פה, נתקע שם, בשואו, לס וגאס, איזה כאב ראש כדי לעשות את הכסף. בסוף הוא מדליק את הטלוויזיה, פתאום הוא שומע שאיזה גונה, כל מה שהוא עשה, הכל הלך, ברגע נמחק. ומה הבעיה? שהוא נהיה ברגע יותר גרוע מהעני הכי גדול שיש. למה? העני מרוויח כך וכך, והוא יודע מה הוא יכול. אין לו הוצאות, כי הוא, אין לו כלום. יש לו דירה קטנטנה, אין לו מכונית, אין לו בגדים מפוארים, אין לו בילים, אין לו כלום, אפילו ביטוח אין לו. אין לו הרבה הוצאות, כי אין לו מאיפה לשלם. אבל אחד שיתרגל לחיות ברמה, הוא משלם הון תועפות כל חודש. ביל לפה, אינשורנס, ביל כזה וביל כזה, ולכאן, ותוכנית פנסיה, ולפה, ולמורגג' ועוד מורגג' ועוד מכונית, ועוד אינשורנס, ועוד טלפון, ועוד ועוד ממברשיפ פה וממברשיפ שם, ולג'ים. פתאום הוא נשאר בלי כלום. עכשיו הוא צריך לרשום, יש לו צ'קים, יש לו הכל, יש לו כלום בחשבון. הוא צריך עכשיו רק בשבוע הבא, הוא צריך לרשום איזה 15,000-20,000 דולר צ'קים. זה היה מי בכלל, הוא בכלל לא היה אכפת לו, זה הכל היה אוטומט כבר, הוא לא היה בודק אפילו. לא, אין לו כלום. פתאום מתחילה הנפילה שלו, לוקחים לו את האוטו, אחר כך את האוטו השני, אחר כך אין לו לישיבות, אחר כך הוא צריך לבוא לישיבה, הוא היה עד עכשיו הגביר, רעדו ממנו. זה מה שנקרא משפיל גאים עד אפר. ברגע אחד הקדוש ברוך הוא מוריד את האדם ממש כמעט בלי רחמים, לאפס. זה מה שאמרתי, איך בשואה זה קרה? לפני שבוע היה הגביר של הבנק הראשי בפרנקפורט, אחרי שבוע הוא אכל קליפות של תפוחי אדמה בפח זבל. ככה היה. תוך שבוע העבירו אותו מהטוקסידו שלו ומהפייפ, והמשרתים שהשתחוו לו, מהקרקרה והנהג הצמוד וכל הדברים האלה שהיה לו, שמו אותו ב-20-30 בחדר קטנטן, יושן בתוך העצים האלה, ראיתם איך עשו להם מסגרות? היו יושנים שלוש בתוך, אי אפשר היה לזוז, אתה רוצה להתהפך, אין לאיפה לזוז, אחד דבוק בשני, קינים, סמיכות שש, 10 שנים לא חיפשו אותם, אבק, פרושים, אכברים, נחשים, מה לא היה שם? אין אוכל, אין שירותים, ריח של שתן, נורא והיום, זה לא, זה אין לך עונש יותר, זה פי 1,000 יותר גרוע מגיהנום, זה מנטלית, מטמטם את הבן אדם, הוא היה עשיר מפונק,
עשר פעמים חושב איך הסטייק יהיה. הלכתי פעם לדבר איזה עשיר אחד, רצה לדבר איתי על איזה בעיה שהייתה לו, לקח אותי פה לאיזה מסעדה לשבת איתי, אמר לי, I don't want anyone to hear here, בואו נלך נשב בבית קפה הזה, במסעדה הזאת, נדבר איתך, I want to talk to you. בסדר, אני הולך, אז הוא הזמין לעצמו סטייק. אז אני לעולם לא ראיתי עד כמה בן אדם יכול להיות משרובד לאוכל ולתאוות שלו. אולי 5-6 פעמים שלח את המלצר הלוך וחזור. It's not well done enough. אין בזה פפר. It's not the way I want. It's not what I order. תאכל ותשתו כבר. אתה באת לעולם בשביל לאכול או שאתה אוכל בשביל לחיות? מה אתה עושה? חי בשביל לאכול או אוכל בשביל לחיות? רוב האנשים חיים בשביל לאכול. זה התכלית שלהם. התכלית שלי זה, איך אמר אותו אחד, תומי לפיד. כן? מה אמר? כותב בספר שלו, אבא היה מאוד שמן. אנחנו ההונגרים, ככה הוא כותב, הוא מתרברב. אם הוא לא היה כותב, אסור להגיד את זה עליו, זה לשון הרע. אבל הוא כתב, הוא מתרברב בזה, הוא כתב את זה בספר שלו. אומר, האוכל ההונגרי הוא על בסיס המטבח המונגולי. לא יודע מאיפה הוא הביא את זה. אבא היה מחליט ללכת לסעודה, לארוחה, היינו נוסעים כולם במטוס והולכים לאיזה מקום, אוכלים ארוחה וחוזרים. תשים למדינה אחרת, לאכול ארוחה וחוזרים. נו, זה לא מחלת נפש. בשביל החצי שעה הנאה, בן אדם טיפש כל כך. כל מיני דברים מוזרים שאתה שומע, אתה ממש נבהל. עד איפה זה מגיע? ואז מה קורה? שבאה המכה, כמה שהאדם היה יותר ענב וצנוע. נו, בסדר. איך אמר רבי יהודה הנשיא? לפני שנפטר רבי יהודה הנשיא, הוא היה כבר בן 120. החכם הכי גדול בארץ, או אולי בעולם, כן? השיר הכי גדול, משרתים, ארמונות, שולחן מזהב, כמו מפה עד סוף קווינס בוליברד. בכל טוב, שולחנו מלא. הוא היה נשיא. מה אמר? זקף 10 אצבעותיו, הגמרא אומרת, ואמר, מימי לא נהניתי מהעולם הזה. וזה בגמרא, זה סימן שזה אמת. שואלים כולם, איך יכול להיות? אתה גר בארמון ואתה אומר, לא נהניתי מהעולם הזה? אתה נוסע בקרקרה עם 20 סוסים ואתה אומר, לא נהניתי מהעולם הזה? אתה לובש בגדים של מלך, אתה אומר, לא נהניתי מהעולם הזה? אתה נוסע בימינו ברולס רויס ואתה אומר, מימי לא נהניתי מהעולם הזה? על מי אתה בא לעבוד? מה הסוד פה? לא נהנה מזה. מה הסוד שלו? כל זה אפר בעיניי, זה שטויות, זה לא מזיז לי בכלל. אם זה מרצדס או סוברו או כזו מכונית או כזו מכונית, זה כלום. אני צריך מכונית טובה כדי להגיע, אני לא רוצה להתעקע בדרכים, אז אני קונה מכונית טובה. אם זה הפירמה הזאת או הזאת, אם זה עניפה כזאת, זה כזה דיזיינר, אנשים נהיו משעובדים לטמטום הזה. איך היום הילדים רוצים לראות מי אתה, מה אתה בחברה? הדבר הראשון, בודקים לך את העניבה. דבר השני, אני לא מדבר על חילונים. חילונים, אני לא מביא מהם ראיות, כי הם כבר יכולים להגיע למדרגות שעוד לא חלמנו עליהם, כי אין להם דרך, אין להם תורה, תורה מלשון הוראה. אז כל פעם יש אופנה חדשה שם, אז כל אחד משכנע את כולם ללכת. איך אמרה התורה? וילכו אחרי ההבל, ומה קורה? ויאבלו, הם גם כן נהיים הבל בסוף. אבל אני מדבר על ילדים חרדים שאמורים להיות בסדר. מה הם עושים? מורידים את הג'קט ושמים אותו על הכיסא מכוון שיראו את הטאג של הדיזיינר מבפנים. נו, הילד הזה יש לו סיכוי להיות תלמיד חכם? תשקיע בו מיליונים מורים פרטיים. הוא יהיה מופקר מושחת. איזה תלמיד חכם יצא ממנו? כל המהות שלו היא רקובה. ברגע שהילד מגיע לכזו דרגה של שפל, אין, בכלי כזה לא יכול להיכנס תורה. אתה חייב לבאר את הרע קודם כל, לנקות את כל התינופת. אם יש לך עכשיו כלי מזהב או כלי מקריסטל, ונפלו בפנים כמה טיפות שמן שרופות, שחורות, אתה ממלא אותו במים הכי מזוקקים בעולם. כמה שתמלא, עוד רואים את השחור, לא יעזור לך כלום. מים שחורים, כמה טיפות שחור, לכלך את כל המים. למה? כלי חייב להיות טהור כדי לקבל. הילדים האלה שגודלים על כל מה שקורה היום, וזה הסיבה, תדעו לכם, זו הסיבה שהקדוש ברוך הוא ייקח את כל המיליונרים, האשכנזים והספרדים והסורים והפרסים והליטאים והחסידים, לא משנה, בלי הבדלים. כל המיליונרים האלה שמפוצצים בכסף וכל מה שמעניין אותם זה כל הדברים של העולם הזה, ויביא אותם למצב או שלא יישאר להם גרוש, או שגם אם נשאר להם המיליונים, הם לא יוכלו לעשות בזה כלום. למה?
כי הם יראו אנשים מתים ברעב מסביבם, הם יתביישו. תחשוב, כמה שתהיה אדם שאתה מכור לחומר, כמה שאתה אוהב מכוניות, כמה שאתה אוהב טיסות, כמה שאתה אוהב, אם ברחוב שלך יש לך עשרות משפחות שרעבות ללחם, אנשים לא מדליקים חימום, רועדים בלילה בגלל שאין להם לשלם חימום, מה יעזור לך שלך יש מיליונים? מה אתה עושה? אתה תיסע במרצדס במקום שכולם רעבים ברעב? מה אתה עושה? תקנה שטיחים, תקנה אנטיקות? אנשים יהרגו אותך, מישהו כבר יהרוג אותך משנאה אליך. הרי זה, הרי מה התורה אומרת? כלל ברזל ביהדות, מה זה? נושא ועול עם חברו. אחד עשיר במקום של עניים, כל העושר שלו לא שווה כלום. שלא לדבר על זה שהוא יצטרך שומרים פרטיים כמו במקסיקו, לא יהיה לו רגע של מנוחה ולא יעזבו אותו, כל הזמן העניים ידפקו לו בדלת. אני רואה חלק מהעשירים האלה, לפעמים בחתונות. אין להם רגע מנוחה, איך שהם מגיעים לאולם, 50 איש עומדים בתור לדבר איתם. אין להם מנוחה. הרב הזה וראש המוסד הזה והעני הזה והאור הכנסת קלה וזה עומדים בתור כאילו זה קבלת קהל. הוא רוצה לבוא לרקוד באיזה חתונה של איזה אחיין שלו, קבלת קהל. הוא לא יכול לצאת לרחוב, להבדיל מאלה השחקני הוליווד המדומים שגם כן לא יכולים לצאת לרחוב בגלל שכל אחד בא לדבר איתם. אלה לא יכולים לצאת לרחוב כי כל אחד בא עושה להם ככה עם היד. אתה מבין? זה היום שרוב העולם עד עכשיו היה בסדר, היה לו מה לאכול. עכשיו שנכנסים לכזאת תקופה, מי יודע, אני רק חושב, לאן זה התפתח, צמרמורת עוברת בגופי, רק ממה שיכול להיות. ומה, אני אומר, אני כבר מסתכל שכל מה שראינו עד עכשיו, כבר בשנה האחרונה אנחנו מדברים על זה, לצערנו הכל מתגשם. הכל מתגשם, כל הג'יינטס, כל החברות האלה קורסות כמו מגדל קלפים. ממש לא יאומן כי יסופר, עוד מעט יחליפו פה גם את המטבע, ובכלל, כאשר עבדנו, עבדנו. למשל, אתן לכם דוגמה, יש הרבה אנשים 20 שנה עושים הרבה כסף, אבל הכסף הזה הוא כסף שחור, יש להם חנויות, מקבלים הרבה קש, הם לא מכניסים את זה בבנק, כי אם הם יכניסו את זה בבנק הם יצטרכו לשלם חצי מזה מיסים, אז הם לא רוצים לשלם מיסים. אז מה הם עושים? יש להם בבתים שלהם, בארמונות שלהם, חדרים מלאים בקופסאות, ככה מלאים בשטרות של 100, אני חושב אפילו שטרות של 1000, כדי שלא יתפוס מקום, מלאים. למשל המאפיה, סוחרי סמים, אנשים שעושים כל מיני כספים לא כשרים, כל מיני עסקאות, כל מיני גנבות מפה ומשם, ויבוא והברחות, וכל מיני, יש להם טונות של כספים שהם לא יודעים, הם לא יכולים להכניס את זה בבנק. אם יודיעו מחר, כמו שקרה בישראל, הרי בישראל החליפו את הלירה לשקל, אחר כך החליפו את השקל עוד פעם לשקל חדש, פחתו את הכסף לכלום, פתאום נהיה כלום, מטבע חדש. אם יודיעו שעכשיו החליפו את הדולר למטבע אחר, כל הכסף שיש להם במחסנים שלהם, מיליארדים, טריליונים של טריליונים של דולרים, תכפיל 300 מיליון איש, כך מתוכם 20 מיליון עשירים שיש להם מחסנים מלאים בכסף, כל המאפיה, כל הרוצחים, כל אלה שלא יכלו להכניס את הכספים, כל מיני עסקאות מתחת לשולחן, שוחד שפוליטיקאים קיבלו, הכל נהיה נייר טואלט. אפילו לא, נייר טואלט עוד עולה כסף, זה כלום לא שווה, לא תוכל לעשות עם זה כלום. תקנח בזה את האף. אנשים יקנחו את האף בשטרות של $1,000. זה אפילו לא נעים להם. כן, לא יהיה מה לעשות בזה. אז אני שואל אתכם, אם יקרה כזה דבר, הם ישבו בשקט? כל הפושעים, הרוצחים, ישבו פה באמריקה בשקט? אדם שיודע שיש לו עכשיו ביליון דולר במחסנים מוחבאים, או בכספות בשוויץ, הוא יישב פה בשקט? והם, הרי כל החיים שלהם זה הכסף, שזה הם אוגרים את זה, כאילו שהם ייקחו את זה איתם לעולם הבא. לקחת להם את זה, לקחת להם את החיים, אין לו כבר מה להפסיד. אין לו מה להפסיד. אז האדם הזה זה סכנה לציבור, מה אתה חושב? מי יודע מה, מי יודע מה יכול להיות פה? זה ככה זה, זה תמיד מתחיל בכלכלה. כל השואות והפוגרומים התחילו ממצב כלכלי לא טוב. שהמצב הכלכלי הוא שפע, עוזבים את היהודים לנפשם. שומעים? אחד שעשיר וטוב לו ושמח, לא. אז יש איזה אחד שאני לא סובל אותו. בשביל זה אני אלך להרוס לעצמי את הקריירה? שאין לך כבר מה להפסיד, הוא השעיר לעזאזל, תופסים אותו. לפני שנסיים, אתם יודעים... מה עושים? האדמור מגור...
האמרה אמת, בזמן שהוא החליט לעלות לארץ ישראל בזמנו, עבר דרך רומא, רכבות, וזה עצה עצירה ברומא. ראו אותו, איזה מישהו הכיר אותו שם, אז יצאה שמועה בעיר שהרב הגדול של היהודים נמצא ברומא. שלחו לו מהוותיקן שליח. אולי כבודו יועיל בטובו לבוא לוותיקן, יש איזה ספר שהארכיאולוגים מצאו, ואף אחד לא יכול להבין את השפה שלו. לא מבינים באיזה שפה זו, זה ספר כנראה לפני המון המון זמן, 1,000-2,000 שנה, לא יכולים להבין. אולי כבודו יצליח לפענח מה הספר הזה, מה הוא אומר. אז הוא אמר לשליחים, אני מוכן לבוא בתנאי אחד, שאם אני אפענח מה שכתוב, תיתנו לי להיכנס במרתפים של הוותיקן ולראות מה אתם מחביאים שם. כולם יודעים שיש להם שם 8 קומות מתחת לוותיקן, מלא באוצרות של בית המקדש. חצוצרות, הציץ של הכהן הגדול, הכל שם. הכל, בזמן שטיטוס החריב את בית המקדש, היום זה כבר 2,000 שנה שם, מאז טיטוס. זה מוחבא מתחת, יש את המנורה של בית המקדש שם. המנורה של בית המקדש נמצאת שם. למה לא מוציאים את זה? או, כי אי אפשר להוציא את זה מהם, אתה לא יכול להוציא את זה מהם, אין כניסה לשם. בודדים הצליחו להיכנס לשם, בודדים. בודדים בכלל, בכל השנים, נתנו להם בכלל גישה לשם. זה ממש משהו מדהים הדבר הזה. בכל אופן, אז הוא בא, אחרי איזה שעה שהוא התבונן בספר, הוא כתב להם את הכל בשפה, מה הספר הזה אומר. ואז התחילו להבין מה השפה הזאת אומרת. שאלו אותו, איך אתה הבנת? הבנו את גדולי המומחים, לא הבנת, אתה בכלל לא מומחה לשפות. איך הצלחת לפענח את זה? מה אתם אומרים? איך הוא הצליח לפענח את זה? להגמרא. איך? זה היה מצרית לך. רשי. איך בן אדם בא רואה שפה כתב חרטומים? איך הוא יודע מאיפה להתחיל? איזה אות זאת א', איזה אות זאת ב', מאיפה הוא יודע? סתם רוח הקודש, נבואה, מה? יש היגיון בזה? משמע. היגיון. זה כנראה כמו עברית רק אותיות אחרות. היגיון. משמע. איך? מה אתם אומרים? פשוט מאוד. תשמעו, זה חוכמה פשוטה. הוא הסתכל מהדף הראשון של הספר, למטה יש את העמודים. איך א', ב', ג', כל עמוד שעוברים, שמים למטה עמוד. עכשיו הוא רואה את הסימנים, אומר, זה כנראה א', כי זה האות הראשונה. זאת ב', זאת ג', זאת זה, הוא רשם לעצמו את כל האותיות, ליד זה, התחיל לראות את המילים, רשם ליד זה, ואז פתאום נהיה משמעות. התחיל להיות משמעות למילים, והניח להם את הספר. בסוף זה באמת יצא ספר קדום, הוא פענח להם את כל הספר, ואז הכניסו אותו לאוצרות, ומה הוא מצא שם? עד אז היה מחלוקת על הציץ של הכהן הגדול, הרי רשום על המצח, היה רשום לו קודש להשם. יש מחלוקת איך היה רשום, ישר, באלכסון, ככה, כמו במזוזה, שיש מחלוקת אם זה שוכב ועומד, והוא מעיד שראה שרשום את זה באלכסון. בגלל שיש מחלוקת אם זה צריך לשכב או לעמוד, עשו את זה כמו במזוזה באלכסון. איך אשכנזים שמים מזוזה באלכסון? כי זה גם יושן וגם עומד, כן? וככה התגלה הסוד הזה שהסתפקו בו 2,000 שנה. מה? כן. זה, כן, זה האדמו"ר מגור, האמרה אמת. יש ספרים שלו בישיבות על הגמרא. כן, הוא הצליח להיכנס לשם ולראות. יש אחד בדור הזה שהיה שם. הוא ראש המכון הרמב״ם. דווקא השם שלו ספרדי, אני לא זוכר את השם שלו, ראש המכון של הזה, ודרך אגב, הרב אדרת היה צריך ללכת לשם לביקור, כבר עמד לטוס לשם, וכבר היה דיבורים שיביאו את המנורה מהבית, מהוותיקן, לבית של הרב אדרת. כבר תכננו לחפור מאחור הבור ולהחביא, לקבור את המנורה בפנים. אבל למה זה לא הלך? בגלל שהרבנים הראשיים בארץ שמעו איכשהו מאיטליה, שעומדים לשלוח את המנורה לאמריקה, מישהו שם הדליף, איזה פרסי אחד שילם כמה מיליוני דולרים שוחד כדי שיוציאו את זה משם, לאיזה מישהו. הוא נתן מיליון דולר מקדמה, וראיתי במו עיניי, הרב אדרת הראה לי את החוזים עם החותמות שלהם, מהוותיקן, מאיטליה, עם הכל, חוזים, עמודים, עמודים, עמודים. לפני כמה שנים, 3 שנים בערך. ואז מה קרה? מהר הרבנים הראשיים של ישראל טסו לאיטליה ואמרו לא, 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 אתם חייבים לשלוח את זה לישראל, את המנורה. והם נבהלו, שמעו שהדבר התגלה. אז הכל היה במחתרת. והכל נפל. הוא שילם מיליון דולר? כן. שאלתי פעם,
שאלתי פעם את הרב הדרת, מה קרה לפרסי הזה? מה, הוא נתן מיליון דולר, מה עשו איתו? החזירו לו את הכסף? אז הוא אמר לי שהוא אפילו לא, אם אני זוכר נכון, הוא אמר אפילו הוא לא רוצה לקחת את זה, הוא את המצווה שלו עשה לשם שמיים וזהו. והיה לו תקוות שהדברים איכשהו הסתדרו, מאז עברו כמה שנים, לא הסתייע הדבר. זה חלק מהגלות שלנו, שכל האוצרות של בית המקדש כבר 2,000 שנה קבורים שם. הרי יש שער ברומא שמראים שטיטוס הביא את המנורה. ויש שם תבליט בשער, שער הניצחון זה נקרא ברומא, שמראים את טיטוס וכל החיילים שלו מביאים את האוצרות של בית המקדש לרומא. ועד היום זה קבור שם. כל האוצרות, והנה אתם רואים שיש לנו אוזלת יד. עם כל מה שנהיינו מדינה וצבא ודיפלומטיה וכביכול היהודים בכל פינה בעולם, בדבר הזה אין לנו סייעתא דשמיא, שחרר את זה, כי אין בית מקדש, מה נפקא מינה? נביא את המנורה, לא נביא, נביא את הציץ, מה נעשה בזה? נשים את זה במוזיאון ישראל? מה נעשה בזה? נסיים בסיפור אחרון, הוא ככה, היה אחד, קראו לו הקיסר פרנץ, פרנץ יוזף, גרמני גם כן, אבל מה, הוא היה גרמני יוצא דופן, מה פירוש? היה איש ישר והוא גם אהב יהודים, לא אנטישמי. היה לו ידיד, תתפלו, הוא הקיסר, והוא הכיר איזה ידיד שהוא היה קבצן יהודי, הומלס. אין לו בית, יהודי אחד. איך הם הכירו, אני לא יודע. אבל הוא הכיר אותו, והוא אהב לדבר מאוד עם היהודי הזה, בגלל שהיהודי הזה היה איש חכם מאוד. לפעמים היהודי היה, הוא אמר ליהודי, מתי שאתה מתחשק לך, תבוא פשוט לארמון, תדפוק בדלת, תגיד שאתה באת בשבילי, יכניסו אותך אליי, ואני אשמח לדבר איתך קצת בדברי פילוסופיה. כך מדי פעם היהודי היה מגיע, הוא היה מדבר איתו, נותן לו קצת דברי תורה, והוא היה נותן לו איזו תרומה לאיזה כמה חודשים, והוא היה מחזיק מעמד ככה היהודי הזה. אז פעם אחת היהודי הופיע בזמן שהוא היה בפגישה עם כל היועצים החשובים שלו, הקיסר הזה. אז נכנס הקבצן, שאלו הקיסר, מה שלומך? אמר לו, ברוך השם, כבר 3 פעמים נשרפתי, אומר לו היהודים, כן? ועליי להישרף עוד 4 פעמים, ואיני יודע מאין יבוא עזרי. אמר לו הקיסר, מה לדעתך הפתרון לבעייתך? מה אתה חושב על הפתרון לבעיה שלך? אמר לו, תראו מה זה, איך הם דיברו בקודים, כי הם ידעו שהם שונאים אותו, את הקבצן. אמר לו, לולי 32 היה לי שק מלא כסף וזהב. אם לא 32 היה לי שק מלא כסף וזהב. אמר לו הקיסר, אם אשלח לך את האודים שלי, את האווזים שלי, סליחה, את האווזים שלי, את תדע למרות את נוצותיהם, תוכל למרות להם את הנוצות? ענה לו, בוודאי שידע. כשיצא הקבצן, שאל הקיסר ליועציו, אמר להם, תגידו, האם הבנתם את השיחה שהיה לי עם ההומלס היהודי הזה? אמרו לו, איך אפשר להבין? אמר להם, אני נותן לכם 24 שעות לפענח את השיחה. ואם לא, אני מפטר את כולכם, אין לי בכם תועלת, אם אתם לא יכולים לפענח כזה דבר. אז אלה נכנסו ללחץ, אמר להם, תדעו לכם שאם אני מפטר אתכם, אני את הבגדים שלכם מוריד ונותן את זה לו, ממנה אותו ליועץ שלי, סימן שהוא יותר חכם מכם. החליטו היועצים פה אחד למצוא את הקבצן היהודי, כדי שיגלם להם, חייבים, אנחנו צריכים אותו עכשיו. והם אמרו, אם לא, אנחנו נהרוג אותו, נאיים עליו שאם הוא לא יגיד לנו, נהרוג אותו. בא לה, תפסו את היהודי ברחוב, אמר להם, אמרו לו, תגיד לנו, כי אם לא תגיד לנו, אנחנו הורגים אותך. אמר להם, או, משמיים באתם לי, למה לי חיים, מה חיים כאלה יש לי, הרגו אותי טוב מאוד. אז להם נכנסו ללחץ, מה עכשיו, זה כבר האיום לא עבד, מה יעשו עכשיו? אמרו לו, אתה יודע מה, באמת, סליחה שיימנו עליך, למה להרוג אותך? אנחנו יכולים לבקש ממך טובה, ונגמול לך על זה בעין יפה. אמרו לו, אנחנו ניתן לך 1,000,000 כתרי זהב,
אם תגלה לנו את פשר השיחה שהייתה לך עם הקיסר. או התחלקו ביניהם, הם 32 יועצים סך הכל היו. אז אמר להם, בסדר, אז אני מוכן, בתנאי שתתנו לי את הכסף מראש. באו, הביאו את הכסף, שמו את זה בסק, נתנו לו את זה ביד. אז אמר להם, תראו, 32, מה זה 32? 32 יועצים. לא, היה פחות יועצים, פחות יועצים. 32 אלו השיניים, יש 32 שיניים בפה. זה השיניים שלי שקילו את כל האוכל שלי. היה לי קצת אוכל, השיניים שלי גמרו את הכל. האווזים זה אתם. האווזים זה אתם. שומעים? והוא אומר ככה, הוא אמר לי, אני באתי אמרתי לו, יש לי שלוש, נשרפתי כבר שלוש פעמים, ועליי להישרף עוד ארבע פעמים. חיתנתי כבר שלושה ילדים, גמרו לי את כל הכסף, ויש לי עוד ארבעה לחתן. אז אני צריך להישרף עוד ארבע פעמים, ואין לי איך. צריך נפט, לא? צריך בשר, מה לשרוף? אז באתי למלך, אמרתי לו, אני על הפנים, אני נשרפתי כבר שלוש פעמים, אני צריך עוד ארבע פעמים לשרף. אז הוא הבין מיד מה אני מתכוון, הוא יודע שיש לי שבע בנות. אז הוא אמר, אם אני אשלח לך את האווזים שלי, אתה תדע איך למרות מהם את הנוצות, אתה תדע איך להוציא מהם את הכסף. אמרתי לו, בטח שעדה. והנה התקיים, אז התקיימה השיחה, ראיתם איך מוצאתי לכם מיליון, זה מספיק לי מעל ומעבר לחתונות, ועד סוף ימה אני אחיה באושר ובאושר. וככה היה, באמת, המלך אמר להם, אתם רואים איזה פיקח, הוא קבצן ויותר חכם מכולכם ביחד. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. תודה רבה, לילה טוב, כל טוב.